שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש הזה, שיהיה לכם ולכולן, כמה שיותר טוב, וכמובן, כמה שיותר מהר. לי קוראים שי צבן, ואם אינני מתבלבל, ויש מצב שאני כן, אז תקנו אותי. היום אנחנו במפגש לפני אחרון בקורס. מבוא למערכות מידע, לכאלו שלומדים באמת מערכות מידע, או לומדות. אנחנו uh, במפגש הזה תכננו שני דברים. האחד, לחשוף את הנסח הסופי המחייב של העבודה המסכמת, והאמת היא שתכננתי לעשות זאת בסוף המפגש אה, כדי להשאיר סוכריה, אז אמרתי לא, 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 עזוב, אנשים עייפים, זה הדבר שהכי מטריד את מנוחתם, בואו ניפטר מהעזזו, ובכך נעסוק במחצית הראשונה של השיעור, במחצית השנייה נעסוק בהשלמה הקטנה על חלק בעבודה, אבל גם בקורס, שאנחנו רק נותנים לו טעימה קטנה לגבי ההבחנה המושגית, לגבי כל סוגיית הבינה המלאכותית, בעיקר בהיבט קלסיפיקציה של, נקרא לזה, תוכנות או יישומים, ולמה לא באמת הכל זה בינה מלאכותית. זה לגבי הדבר הזה. אז אנחנו נתחיל מהחלק המינלטי שכולכם ציפיתם לו, חלק של העבודה המסכמת. הנסח המחייב שלה, לא רציתי להציף הודעה אתמול על זה, אבל הנסח המחייב שלה כבר מאתמול. מוצג באתר, אנחנו נשתף, אנחנו נענה לשאלות, אנחנו נכלה את המחצית הראשונה של השיעור לאט ובעדינות בהתייחסות רק לזה, כדי שמי שרוצה יוכל להתחיל לעבוד או יעלה הערות וכולי, וחלק שני כאמור יהיה תוכן אקדמי. מעבר לזה, חשוב לי להדגיש שכל המפגש הבא, ללא יוצא מן הכלל, יעסוק רק בהעברות ודגשים לעבודה המסכמת. כלומר, המטרה שלנו היום זה לא ש... תרגישו שמשימת העבודה היא מושלמת ובהירה ואתם רואים את האופק ואת הזריחה. המטרה היא שתגידו, אה, ah, אוקיי, אני מבין בגדול על מה אתה מדבר מבחינת לאיזה כיוון העבודה הולכת ומה התהליך שאותו אני צריך לעבור, מבחינת הדגשים, מבחינת ההדגמות, מבחינת ההתלבטויות, מבחינת דברים שאתה רוצה לראות ביתר הרחבה והעמקה, זה אתה אומר מפגש הבא. ואתם גם תוכלו לחשוב על הדברים, אולי חלקכם עד אז, בהקשר הזה. So, עם זה אנחנו יוצאים לדרך. אנחנו נראה, אם יש לי את הקובץ פתוח, אם לא, אנחנו נפתח אותו. אוקיי, okay, קובץ אצלי פתוח, nicely done, קורס נוטסי, ובואו נשתף. נבנה, העבודה המסכמת, קובץ מחייב, יש לי קונטר מדי קורס נוטס. הנה. אז אני מגדיל. ומה שאני עשיתי היה כאן בעמוד שלוש של המחברת האלקטרונית סוג של הסבר תמציתי על העבודה, לא מחייב. ממש, ממש כשממש היה לכם חשוב לדעת מה הולך להיות בעבודה, אני עצרתי את זה לפני איזה שיעור שניים, ואמרתי, אוקיי, בואו תתקבלו את הכיוון של העבודה. אבל זה היה רק נסח כללי או כיוון עקרוני. עכשיו זה הנסח... המחייב והסופי. כתבתי שחייבים לקרוא אותו, כחלק אני יודע, לא יצפו במפגש, כי אין לכם כוח, ולא התעוררתם, ודה דה דה דם, אבל בבקשה בבקשה, אם מישהו מתחיל לאבד קשב בזמן ההסברים, קראו את כל מה שכתוב פה בעיון, זה קשה בעידן הטיק טוק, זה קשה כשלא חידשנו מרשם לריטלין, אבל אם אתם תפספסו פרטים חשובים בהנחיות המחייבות, האחריות is on you, so חבר, it's a shame. זה הרגע שבו אנחנו צריכים להיות מרוכזים, לאו דווקא מבחינתנו כרגע, כן, אנחנו מדברים סבבה. אבל לפני שאתה בא להכין את העבודה, להתיישב או לעמוד, אם אתה עשיר ויש לך שולחן עומד, אני מת לקנות שולחן עומד. אז אתה קורא לאט-לאט, מוריד את זה לאייפד, מסמן במרקר, כל ההנחיות שעבדת עליהן, שואל שאלה את המרצה על כל מילה שאיננה ברורה מבחינת ההנחיות, הכל טוב. אוקיי. Okay. אז אנחנו מתחילים עם הפרט הכי קשה להבנה, שהוא המועד האחרון להגשה. המועד האחרון להגשה הוא 24 בפברורי בחצות. זה עוד מלא זמן, מלא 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 זמן. קיבלתי אישור מיוחד לפרסם את זה כל כך מוקדם, אני יודע שחלק מהמרצים שלכם פרסמו, אבל רק שתדעו שבמנהל עסקים ההנחה היא לפרסם שבוע-שבועיים לפני, בסדר? אז אני קיבלתי אישור כי אני מלמד את הקורס בשני הכובעים וחייבת להיות שוויוניות. קיבלתי אישור להעלות את זה מראש ולתת זמן הגשה מאוד מאוד רחב. עכשיו, אופן ההגשה, כמובן, רגע, לאט, אפשר להגיש קודם, אין שום בעיה. לדעתי אני הגדרתי באתר שהמועד הראשוני להגשה הוא באזור האפשרי להגשה הוא באזור ה-19 בינואר, באזור יום הולדתי, וכן, כן, יש לי יום הולדת עוד מעט, אז תיזהרו ממני, אם אתם לא תשלחו לי מזל טוב וזה, אני אקח את זה. מתי? 19 בינואר. אה, זה בדיוק עוד שבוע, יום שישי. זה התאריך החשוב, אחי. גם אני בת 19 בינואר, שייקי. מי זה? מי זה? יקיר, גם אני וגם עמוק. יקיר, בוא נעשה ביחד. יאללה, בוא. מסוגל לעשות עם מבוגרים יום הולדת, זה בסה. אבל אחי, זה... נחסוך כסף, נתחלק חצי-חצי בהוצאות, נעשה הפקה. אתה לא מבוגר, אתה צעיר ואני רכה, שהכול בסדר. מועד אחרון להגשה 24 בפברואר, שבוע הבא יום הולדת. וואו, יום הולדת. עכשיו, אז זה בהקשר הזה, אפשר להגיש החל מיום ההולדת של יקיר ושלי. הסיבה שאני לא מאשר להגיש מיד, אגב, <laughs> למי שהוא סופר תותח על חלל, זה בגלל שאני רוצה שיהיה גם את התוכן של המפגש הבא. למענה לשאלות וסוג של הבהרות בהקשר הזה. ולכן אני, גם מי שרוצה להגיש מחר, לא, מר, לא מאשר. כי גם במפגש הבא אני רוצה לתת עוד גשים כדי לוודא שאתם לא מפספסים כלום. I'm here for you. מה, גם אלמוג? יואו, יואו. לא, חייבים לעשות משהו, חבר'ה, זה לא כן. זה לא ככה אודיו. טוב, נו. תבינו, אני בן 41, 41, למרות ש-41 זה מה זה לא מטריד אחים שלי. גיל 40, לא היה לי משבר דווקא כל כך רציני, אבל גיל 40 זה גיל 40. 41, who cares? 42, who cares? זה רק החלק הכיפי. בוא, אתה כבר קירח, אחי, הכל טוב. אוקיי, מקרה שלי כמובן. עכשיו, אז נחזור לרגע לעניין, כי חבר'ה לא פשק... סליחה, אחי יקר? פרטתי, גנוף נועל, יום הולדת. קעקוע אחי, קעקוע. של אפל. קנופנו על עם הולדת. קעקוע של אפל, לא. עושים קעקוע. אינסוף לא. לא? עכשיו... קעקוע זה גם טוב. באמת סחרר. עכשיו אנחנו אומרים דבר נחמד, כדי שחבר'ה לא יאבדו את הקשב, אתה מבין? מה שקורה זה שזה קצת מטעה. כי יש פה חלק מהחבר'ה שהם סבבה, אומרים שי, בוא נדבר כמו חברים, וחלק מהחבר'ה... רוצים, אני לא אגיד מילים כמו לדקור אותי, אבל רוצים, יאללה שי, דבר, דבר על העבודה, אין לי כוח בשבילך, אין לי כוח. אז אני אשתוק רגע ואני אגיד, צריך להגיש עד פברואר, סבבה. אופן, אגב, המועד הזה, זה גם חמישה ימים לפני שאני מציג את הדוקטורט, אז לנו, כולנו בלחץ פה, לא רק אתם. עכשיו, אופן ההגשה, ביחידים או בזוגות. אם... אה, רגע, אני שם לב להערות בצ'אט. יואו, אני מת. אם ההגשה היא בזוגות, כלומר מי שמגיש עם חבר או חברה, אז ההגשה תבוצע רק על ידי מגיש אחד. אתם איתי? אם למשל עדי אלוני מגיש את העבודה עם ליאב גולדפלדי, אז נניח רק עדי מגיש את הקובץ במערכת, רק, בלי גולדפלדי, רק עדי, רק ראש הקבוצה, רק ראש הזוג, ומה שקורה זה שבמערכת עצמה, במערכת הגשת עבודות, תהיה לכם אפשרות לציין, להזין, מי המגיש הנוסף, וחייבים להזין את תעודת הזהות שלו במקום המתאים במערכת. זה מאוד חשוב. אין לי איך להדגיש את זה מספיק, אולי אני אשים את זה פה בצהוב חבר'ה וליידיז, כי מה שקורה זה שאם אתם תגישו בזוג ורק תציינו את השמות, אז ברגע שאני מזין ציון עובר במערכת, זה ייקלט רק למי שהגיש. ואם שניכם תגישו, תהיה לי כפילות וזה עושה שיבושים, אז רק אחד מגיש. אבל חייבים להזין בתוך המערכת את המגיש הנוסף, במערכת, לא רק בקובץ, כתעודת זהות, ואז ברגע שאני מזין ציון לח... לחבר קבוצה שהגיש, אוטומטית המערכת יודעת להעתיק מערכות מידע, את הציון גם למגיש הנוסף. שי, אתה רוצה לציין את זה, זה בקובץ, אז צריך בגוגל דוקס שלך, כאילו? לא. אתה מתכוון? מה פתאום בגוגל דוקס? במערכת הגשת עבודות. איזה גוגל, אחי? טוב שאתה שואל. טוב שאתה שואל, אחי. במערכת... ראיתם על זה כי אני מקשיב. תת עבודות של הידיעון בפרס, לא באף מקום אחר. עכשיו זה מובן. עכשיו, אם רק תציינו בקובץ, אז השותף להגשה לא יקבל ציון. עכשיו, בואו לא נלחץ, כן? זה לא שאם עשית איזושהי טעות, אז uh, זה בלתי הפיך, הכל הפיך, אבל כשאתה מגיע לשגווין וכשאתה מגיע לטיפול ידני, הכל מתעכב אחי, הכל. אתה צריך לפנות אליי ולא נקלט, ועד שאני עונה לך וזה, בינתיים אתה לא מקבל ציון קורס, וכל החברים שלך פותחים שמפניות כי הם עברו את הקורס של שי סוף סוף, ולא צריך לראות עוד פעם את הקרינג' הזה, ואתה יושב בלילה ובוכה כי אתה לא יודע, אתה בחוסר ודאות, גזבור, תקדישו חמש דקות, לפני ש... חמש דקות בלחץ, כן? זה אם אתה לא מאוד מהר. תקדישו חמש דקות רגע לפני שאתם לוחצים על הסנד, על ה של העבודה, לוודא שהאזנתם במקום המתאים. תעודת הסיעות, זה הכל. עכשיו, אז זהו, זה מאוד חשוב. בבקשה, בבקשה להקפיד. ואם זה לא יהיה ברור לכם, אז תפנו למכללה, שתראה את המסכים שלכם ותסביר לכם איך בדיוק עושים את זה, וכן הלאה. בסדר? אני לא בקיא במסכי הסטודנטים, מהצד של המרצה דברים נראים. מעט אחרת, אבל אם לא יהיה ברור בכל זאת איפה מגישים את תעודת הזהות של המגיש הנוסף וכן הלאה בתוך הגשת עבודות בפרס בידיון, אז תפנו למכללה והיא תסביר לכם, יש לכם מספיק זמן גם לבצע ברורים מנהליים או ללמוד מחברים שעשו את זה. ייי! אילון אומר, שייקי, כבר יש לנו הדרכה. תסתכל בצ'אט. נפלא. פשוט נפלא. בואו נראו אולי אני אעשה את הצילום שלכם. בוא נראה אם רגע, דקה, אולי אני יכול לעשות צילום מסך שלך. מקצועל, איזה מלך אתה, איזה מלך אתה. דקה, אני מצלם את השקף שלך. תלמדו, תלמדו מבחור שמבין במערכות מידע. מגיע לו קפה חם כל בוקר. אני חם כל בוקר, מה זאת? אני בוחן. עכשיו. בזכות אילון מרקוביץ', אגדה בחייו, להלן צילום מסך המתאר זאת, ואילון האהוב אפילו דאג להיות ספציפי. יופי! יופי! חלב, לא, חלב סויה. עליו סויה מיכאל. אוקיי, okay, מצוין. Uh, בואו נרשום. אופן ההגשה חשוב במיוחד למגישים בזוגות. כזכור, את העבודה ניתן להגיש ביחידים ובזוגות ואז. יופי. סוג הציון, כבר אמרנו אלף פעם, אבל אנחנו לא זוכרים, נכון? כי יש לנו תכנות על הראש, אז תזכיר לנו, הזכר לנו שי. עובר או לא עובר בלבד. גם אם תתחננו, אין שום אפשרות לציון מספרי בעבודה. גם אם תשחדו, אין שום אפשרות לציון מספרי בעבודה. גם אם אני אקום מחר בבוקר, ופתאום יהיה לי מקבוק פרו. M-TRIMAX. 16 אינץ', 60 ליבות GPU ליד הדלת, אני מאוד אוהב אתכם, אבל עדיין לא יהיה ציון מספרי בעבודה. למה? כי ככה נתפוס דה בורד בעבודות שבהן הציון הוא עובר, לא עובר. אני מיני... מביא לך נקבוק, אתה לא תביא לי עובר? לא, אני לא רק יכול, רק... אין לי הרשאה, צריך mm -hmm. לפרוץ. המעוניינים בציון מספרי צריכים להגיש בקשה מיוחדת, ואז הם יצטרכו להיבחן בבחינה מיוחדת בקמפוס שתהיה ללא חומר עזר. מה? למה דופקים אותנו? לא, זה לא לדפוק, זה המצב הרגיל. בכל הסמסטרים הקודמים, ללא יוצא מן הכלל, הקורס הזה נלמד במתכונת שבה אמצעי הערכה הייתה בחינה בקמפוס ללא חומר עזר. זו הדרך היחידה שאושרה לקבלת ציון מספרים. עכשיו, אל תבינו אותי, לא נכון, אבל אל תלכו על האופציה הזו, באמת, אלא אם כן יש לכם סיבה מאוד טובה. למה? האמת, שתי סיבות. הסיבה האקדמית שלא ציינתי פה, היא שבאמת ובתמים, אני מאמין באמונה שלמה, למרות שכסטודנטים לפעמים אתם לא רואים את זה, כי אתם בלחץ וכולי, שאם אתם באמת משתדלים לבצע עבודה בעצמכם, ונאבקים איתה, וקוראים קצת על החברה, ושואלים שאלות, ומציקים, ומדברים אחד עם השני, וכן הלאה, הלמידה היא יותר משמעותית, a.k.a, למידה עמוקה, נדבר על זה היום בהמשך בחלק השני של המפגש, אתה לומד יותר, אתה מדבר, אתה חושב, אתה קורא על איך זה עובד בביזנס, במקום לשנן מושגים ודוגמאות של המרצה, שזה בגדול מה שצריך לעשות כדי ללמוד לבחינה סגורה, בסדר? מעבר לזה, זה הצד האקדמי, אני באמת מאמין, בעבודה, אומר לכם דוגי, בואו נהיה פתוחים, בעבודה, הבעיה העיקרית מבחינת האקדמיה, זה סוגיית העתקות, וסוגיית קניית עבודות, וזה, חס וחלילה לא חושד בכם, אתם כולכם אש על הגולש, לא, אני ממש הולך להיות פה באפס אה, ברורי משמעת, זה ברור לי, אבל אני אומר, זה בראייה אקדמית, זה דבר שצריך לתת עליו את הדעת, וגם אתם מכירים את זה מעולם מערכות המידע, איך עושים בקרה של מהימנות, נאותות וכן הלאה, אבל מב� בהנחה מאוד נאיבית, אני יודע שכולנו ישרים וכולנו באנו ללמוד וכולנו יודעים שכל ידע שאנחנו נפספס, אז בהמשך הדרך הוא ינגוס לנו באקוז, וקיצורי דרך only make us go so far, אז עבודה היא הכלי. עכשיו, כמובן אם נבחנים, בגלל שזה ציון מספרי, והמבחן גם יהיה אמריקאי, אז אתה יכול לקבל uh, כאפה. אז uh, בהקשר הזה, שוב. חס וחלילה, גם במבחנים יש ציונים בסדר, הממוצע בקורס uh, הוא באזור, uh, במבחן הוא באזור uh, 75, לא באזור 60 לצורך העניין, אבל תחשבו עם עצמכם, מי שצריך, אז uh, בודקים את זה. אני גם לא יודע להגיד מתי תהיה הבחינה וכן הלאה, אין לי שמץ, בסדר? בכל מקרה אי אפשר לקבל ציון על סמך העבודה, או כל uh, תחליף אחר, אי אפשר להגיד, אה... Ah, ניגשתי למבחן, נכשלתי, עכשיו אני רוצה את העבודה, משמעות היא בגדול קורס חוזר, אז צריך לחשוב על זה טוב. אוקיי. עבודה כולם עוברים אם אתם לא עגלות מתות, כלומר, אתה עושה מה שצריך, אתה שואל, אתה מתייעץ, אתה מעלה קשיים, אתה עובר. הלאה. סוג הקובץ המוגש. אתם מגישים מסמך וורד אחד, מוקלד, מה זאת אומרת? ברור מוקלד, לא, לפעמים אנשים כותבים לי בכתב יד ומדביקים לי תמונות, לא. אז וורד אחד, מוקלד, לא סרוק, לא PDF, לא קישור לקובץ בענן, לא קבצים מקובצים, RARים, זיפים, טרבול נקודה GZ, כל מיני דברים הזויים. וורד, מה הבעיה להגיש וורד? סתם, הרוב יודעים להגיש וורד, אבל תמיד כשאתה בודק איזה 200 עבודות, יש איזה עשרה, שחושבים שהם יותר יצירתיים, ורוצים להקשות עליך את החיים, בסדר? אז לא, וורד, בסדר? לא פייג'ס של מק, עם כל הכבוד שאני אוהב את זה, אפל, פייג'ס, לא סובל אותו, אין לי פייג'ס במחשב, וורד, וזהו. אם אין לכם וורד, תתארגנו. לדעתי כבר קיבלתם אופיס מהמרכז אה, האקדמי, נכון? תקנו אותי. לא? כן, קיבלנו. יופי, ברוך השם. Um, אז זה לגבי זה, קובץ וורד רגיל, לא PDF, לא שום דבר. תודה רבה על זה. Um, ואז גם uh, המערכת תדע, תחשוב, המערכת יודעת לתת ציון מסוים לבדיקת מקוריות, ואז אם אתה לא מגיש את זה בפורמט שמאפשר את המערכת, זה רד פלג אחי. אתה מבין שכאלה שאומרים, מנסים להתחכם, אומרים אני אגיש את זה לא בפורמט של וורד, ואז המערכת לא תדע לתת לי ציון מקוריות לעבודה, שזה בקרה כנגד העתקות. מה שאתה לא יודע, אחי, שעכשיו אני חושד בך פי 200. אז אתה כבר לא נלחם בתותח קטן, אתה נלחם בתותחים כבדים. שוב, לא אומר עליכם ספציפית, אבל הבנתם את הכוונה? אני אסביר על עצמי. אם אני בא לנסוע בכביש 6, ואני אומר, וואי, לא בא לי לשלם, אני אסתיר את לוחית הרישוי. אם מישהו קלט שאני מסתיר לוחית רישוי, אחי, ישר זה בלגן, זה בלגן, למה אתה מסתיר לוחית רישוי? בסדר? עדיף לי לעשות את המאמץ ואת הזה, אוקיי. כיף העבודה. עכשיו, כאן זה תמיד הדילמה המאוד גדולה שלי. ויש מרצים ויש קורסים שבהם אומרים, שני עמודים, עד עמוד, עד שש שורות, עד שישים שורות. אני לא אוהב את זה. מצד אחד אני כן רוצה לתת לכם ודאות, כדי שהכיוון שלכם, וואי, אילון. כדי שהכיוון שלכם כן יהיה ברמה מסוימת, שתדעו לקראת מה אתם הולכים, אבל אני לא אוהב להגביל. שמע, אחי, אם מתחשק לך לרשום עוד דוגמה, אם בחברה שלך יש מחלקה, תכף נדבר על מבנה העבודה פרופר, שהיא מאוד מורכבת, שצריך להסביר טיפה מה החברה עושה או מה המחלקה עושה לפני שאתה מסביר לי על התוכנה עצמה, כדי שבקריאה יהיה ברור מה אתה כותב, אז מה, אני אגיד לך, לא, חרגת לי, אני לא קורא. יותר מזה, בא לך להכניס איזה תמונה קטנה, אל תפציץ אותי בתמונות, אבל איזה תמונה קטנה, איזה המחשה קטנה, בגלל שזה חורג זה לא מתאים? עכשיו כתבתי את זה, אגב גם לא כתבתי מרווח בין שורות, פחות קריטי לי. זה לא אומר שעבודה שהיא קצת יותר ארוכה, מישהו טיפה חרק, כי היה לו מה להרחיב, אל תמרחו, תרשמו דברים רלוונטיים, אבל אם יש מספיק דברים חשובים לדעתכם, זה לא נורא לרשום קצת יותר ארוך, וגם אם תיאורטית, מישהו יהיה כל כך מהודק וכל כך חד, והיכולת שלו להתנסח ביעילות תהיה כל כך מצוינת, גם קצת פחות משני עמודים אשכרה יכול להיות. לא בודק עבודות לפי משקל. אז מבחינת ציפיות, בין שניים לארבעה נראה לי הגיוני, תכף אתם תראו, גם אני ניסיתי לפרק לכם את זה, לפי נדרשים, לפי תתי פרקים. אם יצא יותר, סבבה. סביר להניח שלא יצא הרבה פחות, תכף תראו, אבל אם יצא טיפה יותר, לא נורא. עכשיו, מספר הנדרשים בעבודה הוא עשרה, וחובה להשיב על כולם. נדרש זה כמו שאלה או משימה בהקשר הזה. פחות או יותר המשקל זה, אבל מבחינתכם זה שקוף, כי אתם בכל מקרה לא מקבלים ציון לעבודה, בסדר? אצלכם זה עובר לא עובר. ומי שירצה אחרי זה לדון איתי באופן ספציפי אישי, זה בנפרד. אתם לא תקבלו ציון, אתם לא תקבלו הערות, אני עובר על הדברים, אני רואה אם אתם עומדים בדרישות, ברגע שאין ציון, אז אין לי סיבה עכשיו לבוא ולהגיד, פה היית יכול לשפר ב-2 אחוז, פה ב-3 אחוז, זה עובר, לא עובר, בסדר? זה גם יאפשר לי לבצע את הבדיקה יותר מהר ולהרגיע אתכם יותר מהר עם כניסתכם לסמסטר הבא, שבו בטח יש לכם מלא קורסים בתכנות, אז צריך להרגיע מהר. הפרק הזמן... בו, רגע, מה זה עשר נדרשים? תכף תראי, זה עשרה נדרשים, דורש עשרה דברים. עכשיו, הדבר המרכזי זה שכמובן אני אשתדל לבדוק את זה יחסית מהר, באופן כללי נהלי המרכז האקדמי אומרים שעבודות גמר ניתן לבדוק תוך כחודש, אבל בהינתן שזה עובר לא עובר, ובהנחה שאתם תצייתו להנחיות, אז נוכל גם כמובן לתקתק את זה הרבה יותר מהר ולהרגיע בשאיפה. Okay. אוקיי, האם, האם קיימת עבודה לדוגמה? זו בעצם שאלה שחוזרת על עצמה בדרך כלל בקרב סטודנטים? אז התשובה היא לא. למה? כי זו הפעם הראשונה, וכנראה האחרונה, שהקורס הזה מועבר במתכונת של עבודה. סביר מאוד להניח שמהסמסטר הבא, שנה הבאה, חוזרים למבחן, חומר סגור וכולי. לכן אין עבודות לדוגמה מסמסטרים קודמים, אבל שני דברים. קודם כל, וזה מתחבר לפה, במפגש האחרון, שלדעתי הוא 11, לא 10, כל המפגש שיעסוק בהכנה לעבודה, דגשים, כל מיני הדגמות וכן הלאה, ומעבר לזה, וזה אתם לא תצליחו כל כך להבין, אבל אני רק משתף אתכם, ברור לי שכשאני קורא את העבודה, ואני שופט אותה, ואני אומר, האם הסטודנט או הסטודנטית אשכרה הבינו מה קרה כאן, כן או לא? האם הם רכשו את בסיס הידע שאני מצפה מבוגר או בוגרת הקורס, כן או לא? אני מתחשב בעובדה הזו. אם התייחסתם קצת שונה לאחד הנדרשים, כן? לאחת המשימות, אוקיי? Okay? אני לא אבוא ואגיד, לא, איום ונורא, ועכשיו צריך לפסול. לא, הגישה היא גישה חיובית. היא גישה שאוהבים לקרוא לה גישה הוליסטית, אני קורא את כל העבודה ואני אומר אוקיי, אז בגדול, הסטודנט הבין את מושגי הקורס, הוא מכיר ויודע לבטא את הקשר שלהם לעולם האמיתי, אם כן, ברוך השם, אין מה להילחץ אנחנו בסופו של יום פרו-סטודנט בהקשר הזה. בואו נראה רגע. אם הציון זה עובר ולא עובר, אז אין השפעה על ממוצע הציונים שייכון? שואל מר גולדברג. והתשובה היא, אכן, אכן. אין השפעה על ממוצע הציונים בעובר, לא עובר. עכשיו, אם נכשלים, אז אין השפעה על ממוצע הציונים, אבל לא עברת את הקורס, אתה חייב לעבור אותו איכשהו. עכשיו, מבחינת אם נכשלים, מה עושים, כי בטעות, לא יודע מה עשיתי, והייתי ב... לא יודע, שמירת הריון, וכתבתי את העבודה תוך כדי מי שפיר, לא יודע. אבל בגדול אתם אמורים לעבור. והיו חריגים, אז חריגים. Uh, כן, אולי בתקופה הזאת ימצאו איזה משהו, אבל עזוב, אל תחשבו על כישלון בכלל. בקורס שלי, למה לחשוב על כישלון? מטומטם לחשוב על כישלון. כי ההסתברות להיכשל, אם אתה עושה מה שאני אומר, נשמע כזה, כאילו אני איזה דיקטטור, אם אתה עושה מה שאני אומר, אבל אם אתה עוקב אחר ההנחיות, ובכל מקרה שבו אתם חשים חוסר ביטחון, תשאלו, תתייעצו, אני פה בשבילכם, אין סיבה. באמת שאין סיבה. וכאמור, במפגש האחרון, 11, למרות שכבר היום אני מתחיל עם זה, כל המפגש יעסוק בהכנה לעבודה, בדגשים ומענה לשאלות הקהל. כלומר, תכף תראו, אני כבר אתחיל לעבור איתכם על הנדרשים, על הדרישות בעבודה, ואני אשתדל לפרט טיפה, אבל במפגש הבא, אחרי שטיפה תתבשלו במיץ של זה, אז אני אתן לכם בראש טיפה יותר לעומק. וגם אם אני לא אתן לכם דוגמה קומפלט לעבודה, אני כן אנסה לפרט עוד יותר, לתת אולי דוגמאות ספציפיות לחלק מההנחיות המורכבות, או שאני אקבל מכם שאלות עד אז, חלק מהחבר'ה אולי יתחילו, או יקראו, או יעברו על הדברים, ויגבשו לעצמם מה ברור יותר או פחות, וממש נשתדל להפוך את המסמך הזה ואת המחברת הזאת לתדריך שהוא מספיק מפורט ומודגם, שגם אם הוא לא מהווה עבודה לדוגמה, אני לגמרי יכול לקחת את ה... תוכן בו לשלב הבא וליישם בעצמי, לפחות ברמה הנדרשת הבסיסית. Um, מייקל שואל, האם קרה לך שנכשלו? התשובה היא לא, אבל לא קרה לי שנכשלו, כי אף אחד לא עשה עבודה אצלי. Um, ועוד שאלה שאומרים, שייקה, נראה לי, זה בהרבה מקרים לסטודנטים שהם בעיקר בלחץ, כן? נראה לי שזה קשה וארוך, תכף תראו את הנדרשים. ואז אני אומר שאני מכבד כל תחושה, אבל זה לא נכון. זה שאני מציג פה, תראו את דרישות העבודה, תראו, זה נראה חופר, אימא לשי זה ארוך, אימא ל... אימא ל... קודם כל זה לא כזה ארוך אם אתם לרגע נושמים ושותים אה, חליטת תה, נטולת קפאין, בטעם פירות יער, אבל מעבר לזה, העובדה שנסח דרישות העבודה הוא קצת מורחב, זה נראה ארוך, מה שי? זה עמוד וחצי רק דרישות. זה עמוד וחצי, כי על כל דרישה, במקום להגיד לך תעשה ככה וככה וביי, ניסיתי להמחיש למה אני מתכוון, מה כדאי לך לעשות, איפה אתה צריך לקרוא, אתם איתי? אז אל תהיו מאלה שלפני שהם מתחילים, הם נלחצים ונאטמים. אני מבין את הנטייה הזו, אני הייתי שם בשלבים מסוימים של חיי, אבל תנסו להבין שבסופו של יום, המטרה בהרחבה של דרישות העבודה, היא לייצר לכם מפה מפורטת ככל הניתן ליישום, זה הכל, ותכף תראו. אז אנחנו מתחילים מפירוט הנדרשים, אבל אולי רגע קודם אני אציג לכם את כל המנהלות במסך אחד, ואני אשתה קצת, כדי שאם יש לכם שאלה שהיא לגבי המנהלות הרלוונטיות, אז תוכלו לשאול גם אותה, אני בינתיים גם אעיין בצ'אט. רגע. שייקי המעיין. כולנו מעיינים. כולנו מעיינים. יפה, ליאב ציין דבר נוסף שמאוד יעזור לכם, חבר'ה יקרים. כל מי שעובר מקבל. מתלית אפל מתנת ליאב. חשבונאות ותפוחים בארץ ובעולם. תודה רבה לך, ליאב, על יצירת התמריץ החומרי להצלחה בקריירה. אז אם זה בסדר, בואו נדבר תכלס, בואו נדבר על ה-meat and potatoes, על הבשר ותפוחי האדמה, על הנדרשים. תכלס, שי, מה עושים בעבודה? אני אראה לכם. בואו נדבר. אז כתבתי פה פירוט הנדרשים בעמוד הבא, עכשיו זה קצת נגרר כי הרחבתי, אז אני ארשום להלן. ואולי כל נדרש בצבע. נדרש מספר אחת, אני יכול לקרוא לו בלטינית אישור החברה או הארגון לביצוע העבודה. בואו נסמן את זה בצבע, שתדעו את הנדרשים, הנה. ואז אני אומר, בחרו חברה, טוב, רובכם עשיתם את זה, מבין הנוכחים לדעתי, וודאו שהמרצה מאשר אותה לפני שהתחלתם לעבוד. יש לכם פה לינק, וגם אם במקרה הוא לא עובד, אז כתבתי פה את הכתובת שאפשר להעתיק לשורת הדפדפן ולפתוח את זה משם, בסדר? וכמובן, אם עדיין לא מסתדר אז דברו איתי, אבל זה הכיוון. אני אישרתי היום בבוקר עוד כמה חברות בודדות שהתווספו, אז כל מה שקיים במערכת והוזן באקסל הזה, בספרדשיט הזה, עד היום ב-8:00 בבוקר, אושר, לא היו לי ריג'קטים בינתיים. בחלק מהמקרים רק כתבתי הערות קטנות לתשומת הלב של המגישים, אבל הכל אושר. ואם עוד לא עשיתם את זה, אז תעשו את זה בהזדמנות. חשוב, חשוב, חשוב. אתם לא מתחילים לפני האישור. ואם האישור שלי מתעכב, מסיבה כלשהי, לא שמתי לב, לא עקבתי, נרדמתי, ואתם רוצים להתחיל מהר, אז דברו איתי, בסדר? מומלץ לייצר את הדבר הזה מהר ככל הניתן. חבר'ה, אתם לא רוצים להלחיץ אותי, זה מעצבן אותי. מי שנזכר יום לפני, 24 בפברואר, ומתחיל לשלוח לי עשרות מיילים, שי, אני חייב להגיש את העבודה עכשיו, תה, תה, תה. לא, אחי. יש לך מעל חודש, כמעט חודש וחצי, כולה להיכנס, כמובן, מילואים וזה, זה משהו אחר, אחים שלי, אבל בן אדם בתנאים רגילים. יש לך חודש וחצי להיכנס לבלאדי קישור, ולרשום שם של חברה, בוא, בוא. אני לא יכול להגיב בזמן אפס. אפשר. אבל זה לא רלוונטי לכם, זה רלוונטי למי שלא צופה בהקלטה גם ככה, אז לא יודע למה אני משחרר את התסכול שלי כך. אז זה דבר אחד, נכנסתם, עשיתם, אישרתי לכם, הכל טוב. נדרש שתיים. נדרש שתיים מדבר בעצם על המערכות הבסיסיות בקורס והמחשתן. המערכות הבסיסיות בקורס והמחשתן והמערכות הבסיסיות הן TPS, MIS ו-ESS. עכשיו הנדרש הזה נראה נדרש מאוד ארוך ומפחיד, נכון? אבל בואו ננסה לפרק אותו מעט. אחרי שקיבלתם את אישור המרצה כמובן, רק אז ממשיכים לנדרש הבא, אז. שלושה, זה נדרש אחד אבל שלושה סעיפים, כשכל סעיף מתייחס להדגמה של מערכת מסוימת. אז נדרש שתיים א' אומר, צריך לציין דוגמה לשימוש אפשרי למערכת או במערכת TPS, כמובן הכוונה היא בחברה שבחרתם ואושרה לכם כמובן. מה זה אומר? אתה מתחיל ואתה אומר, מערכת TPS, מה היא עושה? יש לכם הסבר לזה במחברת, ברמה של שורה. ואז אתם אומרים, בחברה שלנו עושים ככה וככה, אין לי מושג מה, הזמנות, מייצרים מוצרים, נותנים שירות, מרכיבים מחשבים, וואט-אבר, ואתם מציינים איך הארגון יכול להשתמש במערכת כזו, מה היא עשויה לעשות. עכשיו, אתם לא בהכרח יודעים את זה, כי אתם לא עובדים בארגון, צריך לתת יישום ארגוני אפשרי רלוונטי שלה. אפשרי זה אומר, אני לא מצפה שתעשו ראיון טלפוני עם החברה ותשאלו אותה באיזו מערכת היא משתמשת. אגב, מי שירצה לעשות את זה, זה פצצה בכלל. אבל אני כן מצפה שאם מדובר בחברה שיש לה הזמנות, שתתארו. מערכת תיעוד הזמנות, מה היא עושה, מה היא אמורה לתעד. מה המטרה של הדברים כאלה. עכשיו, אם אתם אומרים, כן, שי, הבנתי בערך, אבל תכלס, איך אני יודע לאיזה כיוון ללכת, אז מה שקורה זה, שבמפגש מספר אחת נתנו דוגמאות למערכות TPS, נתנו דוגמה לביטוי, לאופן שבו הן מתנהגות, נתנו דוגמה ליישומים אפשריים, לכו על אותם כיוונים, אבל תנסו לבטא אותם בצורה הגיונית, על החברה שאותה אתם בחרתם. אז ההיקף הצפוי פה הוא אשכרה פסקה אחת. אני יודע שפסקה זה לא באמת נפח, נכון? פסקה יכולה להיות ארוכה או קצרה, אבל בגדול, לבוא ולהגיד, TPS עושה ככה וככה וככה, בחברה שלנו, מערכת TPS יכולה לעזור בפעילות א', ב', ג', כי היא תתעד ובכך תסייע ל... בואו, זה לא מאוד נורא. וכאמור, אם זה מרגיש לכם מהיר, זה בסדר, אבל זה בגלל שאנחנו לא זוכרים את מפגש אחת. ולכן הדרך הנכונה, דרך אגב, באופן כללי, היא לא לרוץ על העבודה בהיסטריה, אלא לקרוא קודם את הפרק הרלוונטי במחברת. למשל, לגבי TPSים וכולי, יש לכם את השיעור הראשון, קצת דוגמאות וכולי, ודי מהר אני הולך ל-TPSים. אז לקרוא טוב טוב את הפרק, הוא נשמע קצת ארוך, אבל הוא לא היסטרי ארוך, זה לקרוא כמה עמודים לפני, הנה עד לפה, כאן, זה בעצם משהו כמו שישה עמודים, ובעיקר לשים לב למילות המפתח, ועל בסיס זה אני חוזר לסעיף, אומר, אה, ah, אוקיי, עכשיו אני קצת נזכר מה TPS אומר, אני אנסה לרשום משהו בכיוון על הארגון שלי, ברמת הפסקה. עכשיו, אותו תהליך, אה, רגע, אני רואה עכשיו כמה שאלות בצ'אט, אז אני אתייחס. נכון, אז ליאב שואל איך מגבים מקבוקים. שאלה טובה, אני גם בחיים לא גיביתי מקבוק, וזה בושה בשבילי. אנחנו נצטרך ללמוד את זה ביחד ולהוציא מדריך לכל הכיתה, אז דבר איתי. אילון שואל שאלה מנהלית, שייקה, לרשום א', ב', ג', או לעשות את הכל כאחד רציף? שאלה יפה. אז אני רושם כאן, ציינו והתייחסו לכל מדרש בנפרד, כלומר, 2 א', 2 ב', 2 ג', פשוט כי זה יותר מסודר, אחרת אתה לא יודע איפה מתחיל, איפה נגמר. ועוד שאלה, בקישור בוחרים חברה, או בקישור רושמים את החברה שרוצים? אתה בוחר חברה ואני מאשר, או אני, את בוחרת חברה ואני מאשר. <אם> יופי, אה, כבר אני איתה, אז תודה רבה על זה. עוד דוגמה לשימוש אפשרי למערכת, אם, אם אני לא מאשר, אגב, רותם, אז אני בדרך כלל יוצר קשר. כלומר, או שאני כותב לא מאשר מאוד בולט כזה, אדום מלחיץ, או שאני אפילו שולח לפעמים מייל וכולי, או... הודעה, ואני אומר, שימו לב, חברה לא אושרה, נא לבחור חברה אחרת, או נא לדבר איתי. עכשיו, דוגמה לשימוש אפשרי למערכת MIS לחברה, אותו רעיון, אני קצת חזרתי על עצמי פה, אבל זה אותו רעיון, מה זה בכלל MIS ברמה של כמה שורות, ולהגיד מה החברה עושה, איך, מה מערכת ניהולית כזו יכולה לתרום לה, איך בדיוק, וכן הלאה בהקשר הזה, ואחרון, על ESS. בסדר? עכשיו, שימו לב שכשדיברתי על TPS, כתבתי שההיקף הצפוי, נפח, הכתיבה, הוא כפסקה אחת. עכשיו, נשאלת השאלה, מה, ואם אני רוצה לרשום שניים, אם אני רוצה שתיים או שלוש פסקאות, אין בעיה. אבל בגדול, למה אני כותב את ההיקף הצפוי? כי בהרבה מקרים, בואו נדבר פתוח, סטודנט בא ושואל אותי, כמה אתה רוצה שאני אכפור לך? אני יכול, שייקה, לכפור לך בלי גבול. אצלך אלף מערכות, ונתחיל לחזור על עצמי ולקטוח הסיפורים. לא. לראות שאתה מבין את הכיוון הבסיסי, מה המערכת הזו, איפה היא יכולה לפגוש את הארגון, זה דרך להראות לי שאתה באמת מסוגל להטמיע את המושג, או את מסוגלת להטמיע את המושג, ברוך השם. ובגלל שמערכת TPS היא מערכת יחסית פשוטה בקונטקסט שאנחנו למדנו, שוב, מאחורי הקלעים בתשתיות היא מורכבת. אבל בקונטקסט הניהולי שלמדנו יחסית פשוטה, כי היא רק מתעדת נתונים, יתרה על לבצע ניתוח מאוד מעמיק שלהם לצרכים של החלטות, אז התיאור והיישומים בהקשרנו לא אמורים להיות ארוכים, כי כאמור, זו מערכת שהיא בעיקר מתעדת, אתם תראו את זה לעומק, שתחזרו על חומרי השיעור. בהם היה זה אותו דבר, לציין מה היא עושה ואיפה היא יכולה לפגוש. את הארגון, אבל כאן ציינתי בהיקף הצפוי כפסקה עד שלוש פסקאות, לפעמים אפילו יותר, תלוי בכם. למה פתאום ההיקף כאן הוא שונה? כי חישבו על זה שמערכת ניהולית, בהגדרה אפשר לחשוב על הרבה יותר דברים שהיא עושה ועל תרומה יותר משמעותית שלה לארגון. אם אתה מנהל מלאי, אז סוג הדו"ח שתוציא, מה הוא יתאר לך לגבי המלאי, מה סוג ההחלטות שתוכל לבצע באמצעותו, איך זה יעזור לחברה, רק זה יכול לתרום לי פסקה 2. ואם יש לך עוד רעיון לגבי עוד מערכת או עוד יישום או עוד דו"ח ניהולי שחברה בדרך כלל עשויה להפיק ממערכת כזו, זה רק מרחיב ומעמיק את ההסבר. אז כשמדברים על ניהול וקבלת החלטות, באופן כללי אני מצפה שבהרבה מקרים יהיה לי יותר בשר לדון בו, ובהינתן העובדה הזו, מאוד יכול להיות שתרגישו שיש לכם יותר מה לכתוב מאשר על מערכת שכל המטרה שלה בגסות רבה זה לתעד נתונים כמו TPS. גם ברמת ה-ESS, אותו רעיון, בסדר? כאן היקף צפוי, כאן פסקה עד שלוש בהקשר הזה. מערכת TSS להחלטה אסטרטגית זה מאוד תלוי, יש ארגונים שבהם לדבר על החלטות אסטרטגיות זה קצת מוזר, כי הארגון הוא יחסית קטן וכן הלאה, יש ארגונים שבהם זה מאוד מרכזי וארגון עוסק בהרבה מאוד תחומי פעילות, ואז אני מרחיב יותר, תבדקו. אפרופו העניין של גודל הארגון חבר'ה, בחלק מהמקרים שבהם אישרתי חברות, כתבתי לכם בהערות שאני לא מכיר את החברה, ותשימו לב, לפני שאתם מתחילים לעבוד כהמלצה, שיש לכם מספיק בשר לגביה. למה הכוונה? ציין בפניי סטודנט בקובץ האקסל, משה ובניו. עכשיו, אני לא מכיר את משה ובניו, יתרה מכך, יש מספר עסקים או ארגונים שנקראים משה ובניו. בהינתן העובדה הזו, אני לא באמת יודע האם זו חברה של בן אדם אחד, שלא באמת מתאים לעשות עליה פרויקט במערכות מידע, או שאולי מדובר באיזושהי חברה פרטית שפשוט אני באופן אישי לא נחשפתי אליה. כמובן שמומלץ בחום לבחור בארגון לאו דווקא עולמי או בינלאומי, אבל ארגון שהיקף הפעילות שלו וסוגי המשימות הניצבות בפניו ועומס המידע המוטל על הארגון הוא מספיק רחב כדי שתוכלו לבצע דיון במושגים של העבודה ולהדגים בהתאם. ולא תגידו, אה, ah, כן. מערכת ESS uh, הוא בודק כמה פלאפלים הוא מוכר כל יום ומתכנן את זה אסטרטגית. מה, אתה רציני, אחי? מה, אתה צוחק עליי? מה קשור פלאפל בניתוח אסטרטגי, אחי? לא הבנתי. נכון. אז אם יש חברה שאני מכיר, ואני מאשר מיד בלי הערות, סבבה. אם יש חברה שאני לא מכיר, ורשמתי לצידה, מאשר, אבל תבדקו אתם עם עצמכם, אם היא חברה בהיקף פעילות מספיק גדול, שאתם יכולים לתאר מערכות CRM ומסחר אלקטרוני ופניות לקוחות ומערכות ניהוליות אסטרטגיות וכן הלאה, האם זה עושה לכם שכל בקונטקסט של החברה בכלל, סבבי. וכמובן שזה צריך להיות מאוד ברור על מה מדובר אם מדובר בחברה עם שם גנרי. מי שכותב סתם או שאובעניו ולא מציין לי במה מדובר, NVIDIA אל תגידו לי. אל תרשמו לי מה זה NVIDIA, כולנו יודעים. אפל אל תגידו לי, אמזון אל תגידו לי, רמי לוי אל תגידו לי, KSP אל תגידו לי, אבל בכל מקרה שבו יש לכם ספק לגבי האם ועד כמה החברה היא מוכרת, במיוחד ככל שמדובר בארגונים מהסקטור הפרטי, תדאגו להבהיר לי שיהיה ברור לקורא ללא ידע מוקדם מה המשמעויות. עכשיו, דן אומר לי, שייקה, אני רציתי לעשות על פלאפליה, שברת לי את החלום. בסדר, יהיו לכם עוד קורסים שבהם אולי באמת תוכלו לבנות מערכת פשוטה, האן זון לפלאפליה, אגב, לא, זה לא מזלזל בפלאפליה לרגע, אני רק אומר שכדי ליישם מושגים אסטרטגיים, בהרבה מקרים זה קצת פחות מתאים. נדרש מספר 3, ואתם תתחילו לזהות פה תמה. תמה הכוונה מוטיב חוזר לאורך העבודה, שתמיד אני מראה מושג מהקורס. אתם צריכים להסביר אותו ולקשר אותו לארגון. אז נדרש שלוש בעצם מדבר על מערכת CRM וההקשר הארגוני. ההקשר או הקשר לחברה שאושרה. שוב, הכותרת היא לא הנדרש, כן? הכותרת רק שתדעו במה עוסק החלק. ואז אני אומר, לגבי החברה המאושרת, הסבירו מה הן לדעתכן, נקודות המגע או הממשק העיקריות עם הלקוחות. מה זאת אומרת, שי? אז ראו, דרך אילו ערוצים מבוצעת הפנייה והמענה, נרשום את זה, והמענה לה, כגון אתר, אפליקציה, צ'אט. היום, אגב, אצל כולם זה אותו רעיון, אבל באמת לחפש קצת, לגגל קצת, לראות איך זה עובד, יש חברות שבהן זה יהיה קצת יותר קשה. כי אלו חברות שלא מוכרות באופן ישיר לצרכנים, למשל NVIDIA, אני לא חושב שמוכרת באופן ישיר, היא מוכרת לאבנטורס שלה וכן הלאה, אבל צריך לנסות למצוא, אם יש דברים שהם לא רלוונטיים, לא רלוונטיים, ואם צריך לשער, כי אין מידע מלא, אז אפשר, אבל בדרך כלל כשאתם נכנסים לאתר הארגוני, כמעט תמיד יהיו אמצעים להתקשרות וכן הלאה. עכשיו, אחרי שאתם מזהים, איך פונים לחברה, באילו מקרים, באילו מצבים, אתם צריכים להתחיל לדבר על ה-CRM עצמו. כי צריך לזכור, CRM זו בעצם, זה לא ערוצי ההתקשרות, CRM זו מערכת שתפקידה לאגד ולרכז את כל המידע שנוצר בתהליך ההתקשרויות עם הלקוחות. ואז המטרה שלנו, אחרי שאנחנו אומרים איך בגדול מתקשרים עם הלקוחות, לציין את התרומה של המערכת לשיפור השירות. שוב, לא ערוץ התקשרות המערכת עצמה. זה אומר שאתם צריכים לקרוא, אני ארשום, אני אוסיף, זה אומר שעליכם לקרוא את הפרק בקורס העוסק ב-CRM, בסדר? ללמוד ממנו מה התועלות והשימושים של מערכת כזו ולתאר אותם בהקשר הארגוני. המערכת מנתחת את צביעות רצון הלקוחות, ובאופן כזה טטי טטטם. המערכת מסוגלת לאתר את מספרי ההזמנה, ובאופן כזה טטי טטטם. הכל תלוי במה שהחברה עושה בהקשר הזה. אני חושב, דרך אגב, אני אפילו אעדכן את זה, זה לא באמת קריטי, זה לא באמת מחייב, שזה יכול להיות שתיים עד ארבע פסקאות, כי CRM, האפשרויות הן מטורפות, מבחינת מה החברה יכולה לעשות עם המידע, איזה אפשרויות אני יכול לבצע באתר, מה זה תורם לי ודברים מן הסוג הזה. בואו נראה, רגע. אורי אומר, לרוב עסקים שמתעסקים באוכל, גם אם זה ארגון גדול, יש זכיינים וכל אחד עובד בצורה אחרת. כן, נכון, ואז יש את השאלה אם אתה עושה על הרשת כולה, זה בסדר. שואל אותי מייקלון. אם זו חברה שהלקוחות שלה שבויים, אבל מגלגלת, מגלגלת הרבה כסף, ולקוחות ומשתמשת בהרבה מערכות, זה בסדר, כי גם אם הלקוח שבוי, אתה רוצה לדעת איך אתה מתפקד איתו. אולי ההיבט התחרותי יהיה פחות חזק, אבל עדיין בדרך כלל אתה תרצה לנהל את זה, זה בסוף גם תורם לארגון. במקום שאותה שיחה תעבור בין עשרה אנשים שיוודאו במה מדובר, הריכוזיות של המידע, השקיפות שלו, היכולת להעביר אותו בצורה ראויה, יש לה ערך בפני עצמה. שואל אותי בחור בשם, אני לא יכול להגיד את שמו כי הוא פנה בפרטי, אבל בוא נגיד שזה מתחרז עם ניתאי ארבל, והוא אומר, יש לי מלא דוגמאות בראש לאיך הדברים מתקשרים לארגון והכול, להביא שלוש דוגמאות מספיק, או להביא יותר. Uh, תראה, The more the merrier, אם אני אומר שאני מצפה לשתיים עד ארבע פסקאות, ואתה אומר, שייקה, אבל אני רוצה להרחיב, כאילו, זה, זה החלק המעניין פה בקורס, באמת לחקור ולבטא את הידע, ואתה תרצה לתת חמש או שש פסקאות, בסדר. לי מאוד חשוב בעיקר לא להלחיץ את אלו שהם פחות בפוקוס. מי שהוא כן בפוקוס ורוצה להרחיב באהבה גדולה, כמובן, בהקשר הזה, הבקשה היחידה שלי זה שאם מרחיבים, מעבר לציפיות שלי, ולא מדבר עליך כמובן, אז לא למרוח סתם, לא קופי פייסט מאתרים, לא צ'אט GPT, כן, אני יודע, אתם אוהבים, זה אחלה כלי, לתת לי דברים מרוכזים ברורים בפורמט שהוא הגיוני לקריאה, בסדר? כי כאמור, אני לא בודק עבודה לפי משקל, וזה לא אומר שאי אפשר להרחיב לפעמים במקרים שבהם זה רלוונטי, ולייצר עבודה טובה יותר, לפעמים אני אפילו נהנה מלקרוא אותה, אני מודה. זה די נדיר, בדרך כלל אתם, או שאתם כותבים עבודות, לא אתם, אסור להגיד את זה, בדרך כלל סטודנטים, באופן כללי, בתוחלת, כותבים עבודה נורא שטחית, כדי לסיים וזהו, או שהם כותבים עבודה מאוד מרחנית, כי הם לא באמת עשו את עבודת ההכנה המתבקשת לפני. מי שרוצה להרגיש טוב עם העבודה, חבר'ה, ואני יודע שהרבה סטודנטים לא עושים את זה, כי אין להם כוח, חייב ללמוד את החומר קודם ואז ללכת לנדרשים, לא ללכת לנדרשים ואז לחומר. או ללכת לנדרשים, לנסות לאלתר, להיתקע ואז לחומר. תלמד, תבין מה הפרק אומר, תשאל מה צריך, זה האידיאל. אני יודע שחלק בלחץ וחלק רוצים לסיים עם זה וכולי, בתוך עולמי אני חי. אני לא חי בללה לנד, אני לא חי בסרט שכל הסטודנטים שלי, הקורס מעניין אותם והם רוצים להשקיע וללמוד ולהוציא את כל מה שניתן מהידע שהוקנה במסגרתו. אני יודע. אבל מי שמסוגל ואומר, שייקה, תן, תן לעשות את זה בצורה הכי טובה שאפשר, אני חוזר על החומר, לומד את הפרק, עובר לנדרש הרלוונטי עבורו, יושב לאט, כותב לאט. אגב, אתם יודעים מה המנחה שלי לימד אותי, פרופסור טל שביט? הוא אומר לי, תקשיב, הכי טוב, אם אתה מתחיל לכתוב, אתה כותב לעצמך נקודות כאלה, רעיונות, אפילו פסקה שלמה, זה, ו... שם את זה בצד, חוזר לזה, יום יומיים אחרי, בודק האם אתה מבין מה שאתה קורא. כי בהרבה מקרים כשאתה בתוך האקשן, אתה כותב משהו, ואז כשאתה מנסה לקרוא אותו אחרי יום, אתה אומר, what, what the hell, what the flip, מה כתבתי פה, זה לא ברור. אבל זה סתם טיפ כללי, ולא מחייב. עוד שאלה, אין nl chat gpt, כן זה נכון, אה, אבל לא להתחיל לחרטט אותי. אני באסק, אני מפהק. לא כל חברה שאני רושם את שמה, אני מוצא את הכל על המערכת ESS, נכון, לא מוצאים בהרבה מקרים כלום על מערכות פנימיות, ואז המטרה היא תמיד לדון בשימושים אפשריים. ואני אדגיש את המילה אפשרי. כי בהרבה מקרים, למשל, אני עושה על פיצה. מאיפה לי לדעת איזה דוחות הם מוציאים, נכון? מה בא לי ולזה? אבל תנו דוגמה אפשרית. מן הסתם, אני גם לא עובד בפיצה עד. אני לא אשפוט אתכם על הנכונות. מה אני רוצה לבדוק, חבר'ה? האם אתם מסוגלים לקשר רעיונית את המושג למציאות? זהו. עכשיו, גם כאן זה אפשרי. בסדר? וכן הלאה. רגע, אני רוצה לראות, יש פה עוד שאלות. רגע. מייקל אומר, שאם אתה עושה על פלאפל, בהחלט יהיה שם ESS, כי פלאפל זה החיים. טוב, אני לא יודע אם פלאפל זה החיים, אתם תהיו השופטים בהקשר הזה. אני באופן אישי מעדיף, לא יודע אם זה פוגע ברגשות של מישהו, ואני מעדיף לאפה פרגית. מדרש ארבע. אז אחרי שעשית, עשיתי, עשית, עשיתי, עשית, סיטה עשית, סיטי, קצת על ה-CRM, אני עובר ל-ERP. שוב, מה? הקשר לחברה שנבחרה ואושרה. עכשיו קבלו, פה יש טוויסט קטן בעלילה. <אח> לגבי החברה שאישרתי לכם, הסבירו, האם קיים צורך במערכת ERP? מה זאת אומרת, כל החברות צריכות ERP? לא יודע, לא בטוח. אם חברה רק נותנת שירות, היא לא מייצרת שום דבר, והיא לא מאוד גדולה שיש לה מבנה ארגוני מטורף, בהרבה מקרים CRM עשוי להספיק, אני לא יודע. אז אתם צריכים לקרוא את ההגדרה של ERP, את התהליך הארגוני שהוא מנהל, לקרוא מידע על החברה אם קיים, ואז להכריע, האם בכלל לדעתכם קיימת מערכת ERP? אגב, יכול להיות שאתם מכירים ואתם יודעים שקיימת, מצוין. אבל אם אתם לא יודעים, ובהרבה מקרים לא נדע עם אילו מערכות בדיוק חברה עובדת, אז צריך לבוא ולומר, האם לדעתי בחברה בסדר גודל כזה, עם סוג הפעילות הזה, עם חלקי התהליך הארגוני, חלקי או שלבי המשימות השונים בארגון, האם יש ערך במערכת שתאגד את כל התהליך הזה במידה והוא מורכב, או לחילופין, מספיק CRM, כי עזוב אותך, אחי, זה מול הלקוחות וזהו. ואז אמרתי, אם לדעתכם, או שיש לכם ידע, שלפיו אתם יודעים, שיש מערכת ERP, או צריך ERP, אז עליכם לדון לפחות בשלושה רכיבים רלוונטיים של התהליך העסקי. מה זאת אומרת? טוב, ולהגיד שי, יש לי את השלב שאני מטפל בהזמנות מלקוחות, יש לי את השלב שבו אני מטפל בניהול הייצוא, יש לי את השלב שבו אני מטפל במשכורות בכספים, יש לי את השלב, עשינו כל מיני דוגמאות כאלה, אז בכיוון, ושוב, שלושה רכיבים. לא אומר לדון בכל התהליך הארגוני, כי אין לנו שום דרך, לפחות לא מבחינת הציפיות שלי, להכיר את כל השלבים ואת כל תחנות הביניים שעוברים בחברה מסוימת, במסגרת הפעילות העסקית, בסדר? עכשיו, אם המערכת לא רלוונטית, אז נמקו בהרחבה מדוע. כלומר, אם נתקלתם בארגון שהוא יחסית מצומצם, שיש בו רק מתן שירות, שאין מה לדון בו בתהליך עסקי שלם, מורכב, שבו ה-ERP תורמת, אז תנמקו בדיוק מדוע. תסבירו לי מה הארגון עושה. נוסיף קצת. תסבירו בדיוק את הפעילות הארגונית, היקפה, שוב, גם אם אתם לא יודעים בצורה מלאה, אז אולי בדיוק לא טוב, אבל הסבירו באופן מלא, בסדר? את הפעילות הארגונית, את היקפה, איזה נפח, כמה עושים, כמה תהליך מורכב, ובהתאם, האם קיים ערך מוסף מ-ERP או לא. בסדר? אני מאמין שלרובכם תהיה... הצעה, רעיון או ידע בדבר מערכת ERP. במיוחד למי שבחר בארגונים גדולים, לעבוד בלי ERP שמאגד את כל התהליך הארגוני ואת כל הפעילות העסקית במערכת אחת, זה סופר בעייתי, נכון? מי עשה לפלאפל פלאפל משה? מי זה היה? זה היה מישהו? דן נראה לי, נכון? דן, אתה יכול אולי לבדוק, אחרי שאתה תוודא. תבדע... זה היה דן? אחרי שתוודא שיש לך את ה... שבאמת פלאפל משק הוא מספיק רחב בנפח הפעילות לעבודה, ש-ERP זה רלוונטי. למרות שאני לא יודע, כאילו מה, אתה טוחן חומוס, אתה עושה על זה מערכת ERP, תגן חומוס? לא יודע. לא יודע. קצת מוזר לי. אבל בסדר. דן, אם אתה תרצה עזרה, שאנחנו נחשוב ביחד על חברה החלופית לפלאפל, אז תגיד לי. אני לא... זה. אגב, באותו עניין, סליחה שזה באמת הציף לי נקודה, נניח שבחרתי חברה כמו דן, אה, לא חברת דן, דן בחר חברה, דן בחר פלאפל, ואני אישרתי כי לא הכרתי את הפלאפל, ראיתי שם מוכר, אמרתי יאללה, אני אקח את הפלאפל של דן, אני אאשר לו. כתבתי לו בהערות, דן, שים לב, ככה וככה, אבל מבחינתי אין בעיה אם יש לך מספיק מידע לעבוד עליו. ואז דן התחיל לעבוד, ווואלה, הוא קלט שכל מה שיש שם זה פלאפל וזהו, אפילו שתייה אין שם, י בהחלט ניתן לפנות אליי ולהגיד, שייקה, בקובץ אתה אישרת לי ככה וככה, אבקש שתשוכל להחליף לככה וככה. אני אדאג לעדכן את זה והכל יהיה בסדר. אילון. יח! אתה יודע שאני צוחק? אילון כתב לדן תקציר של... אילון כתב לדן בצ'אט תקציר על מערכת ERP בדוכן פלאפל. איזה גאון. אה, אוקיי. עכשיו נדרש מספר חמש. הסבירו מהי הפלט, הפלטפורמה, או מהן הפלטפורמות הרלוונטיות למסחר אלקטרוני בחברה. בהתאם לנלמד בפרק, מודלים של מסחר אלקטרוני. בואו נרשום, מודלים של מסחר אלקטרוני, שזה אומר בגסות B2B, B2C ו-C2C. בגדול דיברנו שם על האם אני רוצה לבצע את הבדיקה או את המכירה דרך אינטרנט לעסקים או ליחידים או מהצדדים לעסקה. אז צריך פשוט לקרוא ולציין דוגמה. עכשיו, מה זה אומר לציין דוגמה? תבדקו, יכול להיות למשל, סתם זורק, כן? אולי למשל NVIDIA לא מוכרת ללקוחות פרטיים, אז B2C, שזה מביזנס, חברה לקונסיומר, יהיה לא רלוונטי, אולי ב-NVIDIA זה B2B, כן? אולי בחברה אחרת זה כן מתאים יותר לעבוד על B2C, אם היא מוכרת ישירות ללקוחות. צריך לראות מה החברה שנבחרה, למי היא מוכרת דרך איזה אתר. עכשיו, אם אין מסחר אלקטרוני, כי עכשיו דן אמר לי, תקשיב, הפלאפל שאני רוצה לעשות עליו את העבודה, אין לו אתר, אין אפשרות לרכוש את המוצרים בצורה דיגיטלית, אז אה, אתם צריכים לתאר מה התרומה. כלומר, אתה אשכרה תבוא ותגיד לי, שייקה, כרגע העסק לא מוכר בצורה דיגיטלית, בצורה של מסחר אלקטרוני, ואז אתה צריך לציין, את התרומה לחברה כזו. אני חושב שאם החברה תאמץ מסחר אלקטרוני, היא תוכל לשפר. א -א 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 -א. הפרק הזה אמור להיות מאוד קצר, כי רק להגיד איזה סוג פלטפורמה רלוונטית לחברה לפי עיסוקה, עם הגדרה קצרה, ואם אין בה פלטפורמה רלוונטית, אז להסביר איך היא יכולה לעזור לה, שוב, בקטנה, לא בעבודת מחקר, לדעתי פסקה אחת זה לגמרי בסדר, וכתבתי עד שתיים כדי לתת לכם גמישות. תחזיקו מעמד, נדרשים האחרים הם יהיו תכף יותר קצרים ואז נוכל לשחרר אתכם להפסקה, אבל נדרש שש אומר, בחרו מחלקה ספציפית, או שש, איך אני אוהב נדרש שש, זה החלום שלי נדרש שש, עד עכשיו עשיתי רק כי הייתי חייב, עכשיו יש לי אור בעיניים, נדרש שש. אפיון, מחשב, נייד לעובדי החברה. ובשביל זה באתי לפה, בשביל זה קמתי בבוקר. בחרו מחלקה ספציפית בארגון הנדון, מכירות, או שיווק, או פרסום, או ייצור, או לוגיסטיקה, או משאבי אנוש, או כל מחלקה אחרת, איזה צוות שתרצו, אפיינו מפרט מלא למחשב נייד, לעובדי החברה במחלקה הזו, אבל כשאני אומר מפרט מלא, כוכבית, בכפוף לתקנון, נעשה את זה פה ברפרנס, נוסיף לכם פה רפרנס, פה שיהיה ברור, מפרט מלא מתייחס כמובן לרכיבים של המד. מפרט מלא, בהתייחס לרכיבים של המד. כלומר, CPU, GPU, עדכני אחסון או SSD, RAM, SSD וכמובן התקני קלט ופלט, בעיקר אגב לגבי מסך. Mm -hmm. לאו דווקא רק מסך, כן, גם trackpad וכזה חשוב, אבל מסך. אתה לא יכול לתת לגרפיק דיזיינר מסך פח אשפה כמו שיש בלנובו הזולים שאתה קונה ב-1500 שקל, שאתה קורא, אתה מסתכל על המסך והעיניים שלך בוכות. אז זה לגבי זה. כתבתי, אין זה צורך להרחיב... סליחה, לא. אדוני? אם אני אסר חברה כמו נגיד אמזון... אני... איך אני יודע מה... אתה תבחר מה... צוות, על איזה צוות בחברה אתה מדבר? יש להם לא יודע, שם... אולי שם... אתה רוצה גרפיק דיזיינר, אולי אתה רוצה ווב דבלופר, אין לי מושג. אתה תבחר mm. צוות, אתה תבחר סוג תפקיד, ואז תגיד מה נראה לך שצריך. עכשיו שוב. ברור לי, אחי, שלפעמים יש תפקידים שאתה לא בדיוק יודע לגמרי מה הם צריכים ומה מתאים להם, אין בעיה. אבל לזה יש לי שתי עצות. עצה ראשונה, קודם כל תשתדל לחשוב על צוות בחברה שבאופן אישי אתה מכיר, או קל לך יחסית, לחשוב על מה הם עושים ביום-יום. אתה בחיים לא תדע, אתה לא תדע וגם אני לא אדע, לכן זה בסדר. אבל משהו שתוכל לכתוב עליו בצורה פשוטה. כלומר, אם אתה בא ואתה מתחיל לדבר על uh, תחום שהוא מאוד מורכב, מישהו עושה על חברה בתחום הרפואה, ואין לו מושג מה עושים שם במחקר במעבדות, אז חבל, אל תבחר לאפיין מחשב לצוות במעבדה, אם אין לך מושג מה הם עושים, סבבה? אתה מדבר על צוות ספציפי כאילו? או מכירות, או developers בתחום מסוים, או זה, אז אתה יכול כבר להתחיל... Uh... להתקרב ל... אני יכול אבל לבחור צוות אחד מתוך ה... כן, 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 חשבתי, מחלקה ספציפית, בסדר? ובאופן חופשי, או כל מחלקה אחרת. יופי. עכשיו, אין צורך להרחיב באפיון כאמור מעבר לפריטים שנלמדו, ציינתי למטה, וזה פרק עיקרי, ואני לא מגביל את אורכו. גם באחרים אני לא מגביל, אבל פה אני אומר, תשתוללו. מה זה תשתוללו? אל תמרחו אותי, אבל תיכנסו לעומק, כי מבחינתי כל הדברים האחרים זה ידע כללי. זה כבר מתחיל להיות ידע מקצועי. הוא לא מקצועי פרופר במערכות מידע, הוא פרופר מקצועי בחומרה ותשתיות, שזה לא הפורטה שלכם במסלול שלכם, אבל עדיין, זה מקצועי פרופר, זה משהו שנותן איזשהו ערך מוסף, אני יודע שמערכות מידע זה לא בדיוק המקצוע ש... של טכנאי מחשבים שבאים ומתייעצים עם מומחי מערכות מידע איזה מחשב לקנות, אבל תמיד מבחינתי, באני בא, מאמין שלי, לא יכול להיות שבוגרי מערכות מידע ובוגרות מערכות מידע יבוא אליהם חבר, נניח שמישהו שהוא לא גיימר ותותח, יש הרבה בכיתה שהם תותחים וזה, אבל יבוא למישהו שהוא, אה, וישאל אותם, תגיד אחי, אתה לומד מחשבים שם במרכז האקדמי, לא? תגיד לו כן. הוא ישאל אותך איזה מחשב לקנות, תגיד לו, לא יודע, לך תתייעץ עם שירות הלקוחות של לנובו. זה לא רציני אחי. לכן זה פרק עיקרי מבחינתי, ואני לא מגביל את אורכו. כמה שתעמיקו יותר, כי זה כבר ידע מקצועי פרופר, ותנמקו יותר טוב, זה יותר טוב. וזה גם מתחבר להערות של אורל... מה אה, זה, אורל צבן? באלם. קרובת משפחה, קרוב משפחה. צריך לרשום חברה של מעבד מסך או רק נתונים. Hey, אם רושמים i5, 1355, או מה שזה לא יהיה U, אני כבר יודע במה מדובר, בסדר? Um, אז לא כזה מפריע לי. אבל אפשר לרשום מ כדי שיהיה סופר ברור, לא, לא יודע, לא, זה בקטנה. Um, אבל uh, עדיף לרשום גם יצרן. לא, לא עושים נייח. אני יודע שזה מעצבן אתכם, אבל אני רוצה לייצר כאן קריטריון אחיד להערכה, ובגלל שזה קריטריון אחיד להערכה, שנשען על חומרי הקורס בסופו של יום, למרות שאפשר להרחיב, אני יודע, אז אני נשען רק על ניידים. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה של בחירת motherboarding וזה, זה, זה, זה מאוד חשוב, אבל פשוט לא הגענו לשם ואני רוצה שהעבודה תהיה אחידה. צריך לתת דגם ספציפי ולהסביר למה. מה זה דגם ספציפי? כל רכיב וההגדרה שלו, כן. אני רוצה uh, מעבד i5 מסדרה 13500H של אינטל דור 13, ואני רוצה GPU של G-FORS 4090, או נו, לא, אני רוצה GPU מובנה במעבד, כי לא באמת צריך GPU חזק, ואני רוצה 16GGARAN, גיגה ואני רוצה ככה וככה SSD פנימי, כי באמת לא צריך הרבה נפח אחסון ו... וכמה שתעמיקו יותר, גם בהבנה של מה המחלקה עושה, גם בצרכים, גם כמובן יש את השיקול התקציבי, כמה שתעשו עבודה יותר של חבר, סעיף הזה, אל תחשבו עליי, כי אתם לא אוהבים אותי וזה בסדר, אני בן 41 קרינג', אבל תחשבו שאתם עושים פה עבודה לחבר שבאמת סומך עליכם, ואומר, אני חייב ניידים לחברה שלי, תעזור לי, תעשו את העבודה. כאן אני גם אעזור לכם הכי פחות. כי פה אני מצפה שאתם תעשו דברים מהלב. זה לא איזה משהו תיאורטי שאמרתי באוויר, ולך תמצא ותחפש בגוגל. אחים שלי, להיכנס, לעשות סינונים ב-KSP, לראות מה הדגמים, לראות מה זה, חפש טיפה בנצ'מרקים אם צריך, מה קרה? סוף סוף סעיף מעניין. לא, דגם ספציפי של לפטופ לא מעניין אותי, רותם, כי יכולים להיות מיליון דגמים אחרים, מפרט מספיק קרוב. כמובן, שאפשר בסוף התהליך לבוא ולהגיד, זה אחלה. מחשב לדוגמה שמצאתי, שעונה למפרט שעליו המלצתי, הוא המחשב הזה. אבל אני לא דורש את זה. מבחינתי, פירוט של הרכיבים, סוג המעבד, סוג ה-GPU, נפח או ה-RAM, ה-SSD וכולי, ולספק הסבר ברור ללמה זה מה שאני צריך בהקשר הזה, פיצצה. עכשיו, עוד שאלה. אה, עדי שואל, שייקה, מה לגבי ללמד אותנו בעתיד על נייח? אני מת, אבל אין לי קורס כזה. אבל יש לכם חבר'ה בכיתה שיכולים כאילו ללמד, ללמד אתכם? בואו נראה. רגע, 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 מה עוד יש כאן? מייקל אה, נותן הצעה למישהו שרוצה אה, סליחה, אני אתייחס לזה לפני השאלה של מייקלון, מעבר לאפיון הכללי, כלומר, SSD כזה, RAM כזה, GPU כזה, CPU כזה, מסך איכותי יותר, פחות, תקעתק, ציינו, האם הפלטפורמה המתאימה לדעתכם היא PC או Mac? והסבירו מדוע, ואת יתרונות, הפלטפורמה אל מול החסרונות. שוב, כאן זה יחסית חופשי. כי לא דיברנו המון על PC מול Mac, בסדר? אבל אני מצפה שלכם ידע בסיסי, ואם לא, אז תקראו טיפה ותבינו מה ההבדל בין הפלטפורמות הללו. בגדול, כמובן, זו מערכת הפעלה שונה, דיברנו קצת על זה שמק יש לו יתרונות מסוימים עם הארכיטקטורה של הצ'יפים, אבל ה-PC לאט-לאט מדביק אותם, לדעתי דיברנו על זה קצת, אנחנו גם דיברנו על זה שמק בסוף זו מערכת סגורה, ואף פעם אי אפשר לשדרג, ואתה די נעול אצל אותו ונדור, אז... ומחירים כמובן, אז נדבר על זה בפורמט הזה, שיח כללי יותר לגבי הפסקה האחרונה. <אח> רגע? צריך להתייחס למחירות. <אח> כן, כדאי. במיוחד בשלב האחרון, ו... אבל גם בשלב הראשון, כלומר, אם אתה בא ואתה אומר לי, שייקה, תקשיב, יש לי צוות מחירות, ואני רוצה לקנות לו את המחשב, עם המעבד הכי חזק שיש, בסדר? i9, ואני אקנה אותו גם הכי דק שיש, ואני אקנה אותו עם המסך עם הרזולוציה הכי טובה שיש, ומסך Oled, ו-4K, ו-ו-ו... נגיד לך סבבה, אחי, אבל הוא כולה מזין הזמנות בכניסה למלון, אז כאילו, מה? אז ברור שזה נחמד, וברור שאם היית מקבל בחינם זה היה אחלה, אבל כשאתה בונה מחשב, אתה צריך לענות לדרישה בצורה עסקית. מצד שני, אגב, אתה גם לא רוצה לבאס בן אדם, כן? אתה לא רוצה לתת לו איזה פח אשפל גלגלים באלף שקל, שנתקע לו כל דקה, וכל היום הוא יקלל לו אותך חלילה, אבל אותי, בתור זה שהזמין לו את המחשב. כי גם כאלה היו לי, חבר'ה. יצא לי לעבוד בארגונים, כשאתה עובד עם המחשב, אתה מת לי, אתה בפלואו כזה, אחי, אתה בפלואו. אתה מתקתק, תקתק, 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 אקסלים, אקסלים, אקס יש לך את העיגולעד הכחול המסריח הזה? נתקע. לא כיף. אז כמובן שיש גם שיקול תקציבי, אולי אני ארשום את זה, בסדר? שימו לב, השתדלו לנמק ולהתייחס למכלול השיקולים. הן לצורכי המשתמש, הן לעוצמת המחשב, הן לפשרות ההנדסיות. למשל, מחשב חזק מאוד, ‫צפוי להיות יותר כבד, או עם סוללה שמחזיקה מעמד פחות זמן, והן לשיקולי תקציב. לא רוצים לתת לעובד מחשב מזעזע, אבל מצד שני, לא לבזבז את כל הון החברה על מחשב אוברקיל, חזק מדי או מפומפן מדי, שהוא מעל ומעבר, לשימוש הנדרש. יפה. עוד טיפה חבר'ה, מסכנים שלי, החזיקו מעמד, עכשיו זה נדרשים הקצרים. הנה, מייקל כבר נותן דברים. מצוין. מה זה אין מספיק ליבות לווירטואלי, למק? איזה מק אתה בודק? אתה לא הולך על אמואן, אחי. תקנה לו איזה M2ולטרה, תפנק. טוב, נדרש. הורידו את אפליקציית סינבנץ'. אני כמעט בטוח שהצגתי את זה באחד השיעורים, אני מקווה מאוד שכן. אם לא, או שאנחנו לא זוכרים, אנחנו נראה את זה גם עוד פעם אולי במפגש הבא לפי הצורך. ועל בסיס האפליקציה, זה לא תוכנה, בצעו דירוג ביצועים למחשב שלכם. זה פשוט אפליקציה, אתה מוריד, מריץ, מקבל מספר. תדביקו סקרינשוט של התוצאה וחוו דעה הכי בקצר בעולם, בסדר? דעה אישית. כי מה שאתה מקבל בסינבנט זה את הביצועים של המחשב שלך ביחס למחשבים אחרים. ותסבירו בקצרה, למשל משהו מאוד קצר כזה, למשל, אני בסך הכל משתמש במחשב לאקסל, וורד Word וטיפונט פייתון, ולכן מבחינתי הביצועים שהם באמצע או בחלק התחתון הם בסדר, או אני גם מסכימי שהמחשב יחזיק לי הרבה זמן, ולכן אני מאוד שמח לגלות שהמחשב הוא בחלק העליון של הביצועים וכן הלאה. שי, אם אנחנו בזוגות אפשר ממש לעשות כזה, כאילו לקחת את ה... איך קוראים לזה? אז יש לו המחשב שלי, וגם של מי שאני איתו הם ממש לעשות כאילו איזה מחשב יותר טוב. כן, כן, כן. עכשיו קיבלתי באמת שאלה, וזו באמת uh, הערה באמת במקום, ותודה עליה. במידה ומוגש בזוגות, המשמעות היא שנדרשים שני צילומי מסך ושני הסברים קצרים בהקשר הזה. תודה רבה. <אז> בואו נעשה את זה פה, רגע. אה, <אז> בסדר, כסף זה לא בעיה, מייקל. אבל באמת, זה קטע. מייקל אומר, שייקה, אני בדקתי, ואי אפשר להריץ יותר משתי מכונות וירטואליות על מק, לא משנה כמה הוא חזק. זה מעניין, לא בדקתי. דן, צריך ששתי הסטודנטים אז עניתי. בשבע צריך על הנייד או אפשר על הנייח? Hmm. שאלה טובה. כשדיברתי על הנדרש הקודם, בגלל שדיברנו רק על ניידים, אז באמת רציתי שתהיה כאן האחדה. כאן זה לא נורא. לנייח או לנייד לפי... ואו לנייד, אם אתם רוצים. לפי בחירתכם, אך אנא הקפידו לציין מה בדיוק. בדקתם. למשל, זה הנייח של מייקל אבוטבול. זה הנייח של רועי בצלאל. בסדר? וכן הלאה. נמשיך הלאה. הסבירו בקצרה כיצד יישומי בינה עסקית. וואי, הרגת אותי, מייקל. מעניין. הסבירו בקצרה כיצד יישומי בינה עסקית ודשבורדים יכולים לסייע לקבלת החלטות בארגון. והנפח הוא בפסקה אחת עד שלוש. עכשיו, כאן צריך להתמקד בנלמד בלבד, כי נושא הבינה העסקית הוא נושא מאוד גדול וענק, וכשדיברנו עליו עשינו כזה דיון מאוד שטחי, נכון? דיברנו על הקבלה למישהו שהוא במטבח, והוא מכין אוכל, ואז הוא אוסף את המוצרים, ETLים וכולי. ואז דיברנו על דשבורדים וסקורקארדים ועל היכולת לראות את הדברים. אז בגלל שהצגנו את זה בצורה מאוד בסיסית, בעיקר לבוא ולהגיד האם יש לכם רעיון לדשבורד, לאופן וסוג נתונים, שיכול לעזור לקבל החלטות בארגון באופן שוטף בסגנון שהצגנו, לא יותר מזה. ממש עוד טיפה הפסקה, אני יודע שמרחתי אתכם היום כי רציתי לסיים את הוויש הזה ביחד. נדרש תשע, אין לי מה להסביר עליו האמת היא, כי נדבר עליו אחרי ההפסקה, כי זה חומר חדש ואחרון, אז נשים בצד, ונדרש עשר, הכי כיפי, חוו באופן אישי דעתכם לגבי חשיבות הקורס מבוא למערכות מידע. עכשיו המטרה שלי היא לא מה שנקרא ללקק לעצמי, זה גם לא סקר הוראה שהולך להנהלה או משהו, באמת צריך להיות, להיות, להתבטא בצורה יחסית פשוטה, וצריך לרשום את זה גם בעבודה, אבל גם בקישור הזה. כי הולך להיות לנו כאן, אני עושה חוכמת המונים. מעבר לזה שחשוב מאוד שנעשה סוג של רפלקציה על מה למדנו, אם בכלל, דרך אגב, חשוב לי שגם לי תהיה את המידע הזה, ונבצע כאן מהלך של ארגון לומד, מבחינת השיפור של הקורס, לא רק ברמת סקר הוראה, לא ברמה הפרסונלית של שי כמעצבן אותי יותר או פחות, אלא באמת ברמה של סוג תכנים, סוג סילבוס וכולי, תהיה לכם הזדמנות, ולדעתי זה נורא נחמד לבוא ולהגיד מה למדת, כן עזר, לא עזר, פרק שהיית רוצה להרחיב, פרק אולי קצת מיותר, כל דבר, כאן אין נכון לא נכון, כל מי שיענה על זה, מבחינתי קיבל את כל עשר הנקודות של הסעיף, מתנה. זה זהו, אז אנחנו סוף סוף נצא להפסקה, מסכנים שלי, היה חשוב לי שאנחנו נסגור את הבסיס בהקשר הזה. אנחנו נחזור <tacos> מהתרעננות בשעה, רגע, רוצים התרעננות יפה? רוצים עד, אני לא יודע כמה לתת, אולי עד רבע לעשר? יופי, אז בואו נצא לי את התרעננות קלה, וכן בבקשה, רוצה לשאול? לא, אמרתי מצוין, שאלת אם עד רבע לעשר. אז אנחנו נצא לתרעננות קלה עד השעה רבע לעשר, נחזור, ניתן כמה מילים, באמת בקטנה, על ההבדלים בין Machine Learning. Deep Learning ו-AI, ואז נשחרר אתכם לדרככם. תודה רבה, נתראה בקרוב, 1045. יש לי שאלה. בבקשה. בסעיף 7 זה על המחשב שלנו הפרטי נכון, כאילו מה שאנחנו משתמשים בו? כן. סבב. איזה כיף, אז אחרי שאנחנו סגרנו, מה זה סגרנו? מפגש הבא זה הכל לסגור עוד פעם ועוד פעם ולחזק ולהקל, אבל אחרי שסגרנו את נושא העבודה המסכמת, הגיע העת לבוא ולדבר אבל באמת בקטנה, כי אין לנו גם הרבה זמן ונפח, על הנושא האחרון, על הנושא שבא לי להקיא עליו, AI. עכשיו למה בא לי להקיא עליו? בא לי להקיא עליו כי תמיד יש את הקטע הזה בטרנדים טכנולוגיים, היה את זה בבועת הדוט קום לפני שנולדתם, היה את זה במסחר אלקטרוני, היה את זה באפיליאשן מרקטינג, יש, יש תמיד קטע כזה של, זה לא אותו דבר כמובן, אבל יש כזה קטע של טרנדים בטכנולוגיה, שבגלל שהם תופסים את תשומת הלב, ויש להם כמובן גם יישומים מגניבים והם יחסית חדשים, קריפטו, אגב, שהופכים להיות הלהיט התורן, שוב, אין לי משהו עקרוני נגד קריפטו, בטח שאין לי משהו נגד AI, אני מת עליו. אבל בא לי להקיא כי כל דבר שאתה עושה היום, הכל זה AI. זה, זה לא יודע. עכשיו, יותר מזה, זה AI בצורה מפורשת, בסדר? אתה אומר, אני רוצה לבוא ולדבר על יישומי AI. אינטל, מה הבשורה הגדולה שהביאה בדור 14 של המעבדים? AI. סבבה, אני יודע שזה AI, אבל גם קודם היית עושה AI. מה זה ה-AI הזה? למה אני מתעצבן עליו? כי AI זה לא העניין של Chat GPT או אלגוריתם. AI או בינה מלאכותית, זה בגדול אומר, המחשב מסוגל להסיק ברמות, בגסות אני אומר, המחשב מסוגל להסיק ברמות עומק שונות בעצמו דברים. עכשיו, כשאני עושה פילטרים, זה AI. כשיש בזום אפשרות לעשות את המסך, בלורינג בקראונד כזה, מגעיל, לא כמו שאפל עושים, אבל אם אני משתמש בפיצ'ר המובנה של זום, בלור בייגראונד, אין לי את זה פה? לא יודע. היה את זה בדרך כלל, כנראה כנראה עכשיו... כן, הנה, בלור מייגראונד, הנה. מזעזע, נראה כאילו סיפרו אותי כמו איש לגו. אז הנה, AI, וואו, AI. לא אומר, לא מזלזל בטכנולוגיה, אגב, זה נראה כמו זוועה, הדבר הזה. אבל לא מזלזל בטכנולוגיה, אבל תפסיקו להגיד AI, בואו נדבר על יישומים. כי זה כל כך קל להגיד AI היום, שאתה תוקע אותו בכל חור, שכך שמושא התועלות שלו, חבר'ה, הוא לא מספיק ברור למשתמש. תהיו איתי. באג אלפיים. תהיו איתי. אם אתה אומר AI שי, למה אתה מתכוון? והתשובה שלי, לדעתי, היום אין לך מושג. אין לך מושג. כשאינטל מוציאה, אני אומר למשתמש הפשוט, סבבה, לא אומר מהנדסים ותותחי על חלל והכל טוב, אמי שעובד בתחום, הכל סבבה, בסדר? יבוא מישהו מאינטל, ייתן לי בראש, יגיד לי שי, אתה לא מבין כלום? צודק אחי, אני לא מבין כלום, כי אני יוזר. מודה, אני יוזר, אתם תהיו דבלופר, אני יוזר. כמעט כמו להגיד אני לוזר, <laughs> אבל אני יוזר. מה אתה תוקע לי AI? תרשום לי פיצ'רים. אגב, סליחה שאני אומר, דעתי מוטה, אפל חזקית בזה. כולם כזה, וואו, אפל היא משתרכת מאחור בעולמות ה-AI. כן, בטח, בגלל זה המצלמה של האייפון היא תמיד בטופ, לא משנה אם אתם אוהבים אותה, טופ 1, טופ 2, בגלל זה. כי אין לה בכלל אימייל סיגנל פרוססינג, אין לה בכלל זיהוי פנים, אין לה בכלל עיבוד תמונה, אין לה בכלל סירי, מה פתאום? אבל אפל, שוב בקטע הזה, אני אוהב את זה, אתם יכולים לשנוא את זה, אפל לא קוראת לכל דבר שהיא עושה AI. היא קוראת להם בשמות שקשורים לפיצ'רים שמייצגים את התועלות שאותן טכנולוגיות AI מסוגלות לבצע. הנה עוד פעם, מולטרה, ש... מולטרה עם AI, כן. גוגל הוציאה עכשיו את הצ'יפ שלה עם אינטגרציה ל-AI. די, דבר איתי במונחים של פיצ'רים, תהיה חבר. עכשיו אני רוצה בהקשר הזה... טיפה כמובן להשכיח את המושגים, כי עולמות ה-AI הם עולמות מאוד גדולים, ובאמת בסשן של משהו כמו איזה רבע שעה, לא יותר, לעשות קצת הפרדה, לעשות קצת הבדל, דוגמאות לגבי העולם הזה, מה זה AI בכלל. כי אנחנו חושבים על ChatGPT ועל דברים כאלה, או על אבחון אוטומטי, וזה זה לא, זה לא, זה, זה אחרת. בואו נראה למה הכוונה, ובואו ניתן יישומים בהקשר הזה, כי AI זה לא מה שחשבנו. אוקיי. נלך הרחק הרחק מעבר להרים, נקפוץ עמוק מעבר לגבעות, כאן הגעתי בלי מערך שהוא מוכן, כי אני רוצה, ידעתי שאנחנו לא אין לנו הרבה זמן ואני רוצה לגמרי להתמקד בעיקר מאפס ולומר את הדבר הבא, רגע אחרי שאני אבדוק מה קורה בצ'אט. אה, אייפון 15 מאכזב, אומרים לי פה, אה, להגיד היה אה, נשמע מפוצץ, כן, מה זה מאכזב? רגענו אותך לטוב, קשה להתעלות מעל. Uh, גם הדורות uh, העוקבים של אפל, M2M3, יחסית מאכזבים, במיוחד ה-M2. אבל מה זה מאכזב? מאכזב כי יצרת מפלצת, ועכשיו כבר uh, שיפורים אינטקרמנטליים. אז אל תקנה כל שנה, זה המסר. למרות שאז אפל לא יעברו את ה... לא יחזרו להיות שלושה, uh, מה שנקרא, טריליון דולר, ואני אתבאס על זה. טוב, חזרה לעניין. אז בינה מלאכותית, אני אומר, רקע, בסדר? בעולמות הבינה המלאכותית שכל כך אוהבים לקרוא להם AI ראשי תיבות כמובן של artificial intelligence שורר בלבול רב, מנקודת ראות המשתמשים users. מה שאני מנסה לומר מנקודת ראות המשתמשים זה שבמקרים רבים בגלל ההייפ וההתלהבות הרבה. מיישומים כגון ChatGPT, BART, קו-פיילוט, דלי של התמונות וכיוצא בזה, קצת שוכחים על מה הטכנולוגיה מדברת בכלל ומה סדרי... הגודל שלה. מטעמים שיווקיים, חברות רבות אף מפרסמות את מוצריהן כמבוססי AI, מבלי להסביר באופן ברור מהן התועלות לצרכן הנובעות משילוב טכנולוגיה זו. שוב, אולי הן כן מספרות, אולי לא, לדעתי, בתור משתמש בהרבה מקרים זה לא מספיק ברור. ואז אני אומר לעצמי, את הדבר הנחמד הבא. בואו נתחיל מלייצר לעצמנו סוג של מדרג היררכי לגבי העולם הזה של בינה מלאכותית. באופן מפתיע, ניתן לחלק את עולמות ה-AI לשלוש רמות, כאשר כל רמה, בשלב מסוים, ‫בהקשר מסוים, בעצם מוכלת, מהווה חלק ברמה שמעליה. ואני אסביר. אנחנו טוענים שהיישומים שהם דווקא הבסיסיים ביותר, נעשה את זה ככה, אני מנסה לחשוב על איך אני אציג לכם את זה בצורה שהיא נעימה, חכו רגע, נעשה לכם את זה ככה, וככה, תודה על הסבלנות, אני רוצה לשתף לכם הסף כדי לאייר לכם משהו, לאייר, מקווה שעשיתי נכון, כן, מושג ה-AI, הבינה המלאכותית, הוא המושג הרחב ביותר. כל פעולת הסקה עקרונית שמחשב עושה, היא בגסות רבה פעולת AI, זה בינה מלאכותית. כשאתה בונה פונקציה, Y שווה 3X פלוס 8, ואתה אומר למחשב, אני אגיד לך ש-X שווה ל-2, תן לי את Y. זה סוג של AI, סוג של. כי המחשב יודע להגיד לך, הוא יודע להסיק, לפי הגדרה, סבבה, אבל הוא יודע להסיק בהינתן ערך מסוים מה תהיה התוצאה. זה דוגמה ל-AI, וזה כמובן הדוגמה המאוד נאיבית ולא בעוד מייצגת לעידן המודרני ולמה שאנחנו מדברים עליו כיסומי AI, אבל זה נותן לנו איזושהי תפיסה לגבי זה ש-AI במובן הרחב זה בעצם מכלול. הכלים והשיטות והטכנולוגיות המאפשרות, נקרא לזה הסקה, מבוססת, מחשב. עכשיו, בדרך כלל כשמדברים על AI בעולם המקצועי, הדרך היחידה להבהיר את זה קצת יותר טוב היא דווקא לגלול או לגלוש טיפה פנימה לקבוצות המשנה. שדווקא הן מאפיינות את מה שקורה בעידן המודרני, חבר'ה. כי אם AI זה משהו כל כך כללי, שכנראה היה כל כך הרבה זמן, מה קרה שהוא התפוצץ בטירוף בשנים האחרונות? התשובה היא ChatGPT, אבל ChatGPT זה יישום מה עומד מאחוריו, מעבר ל-AI הכללי. אז מה שקורה זה שיש שתי רמות, נקרא להן עמוקות יותר, של בינה מלאכותית, מעבר להעסקה הבסיסית או העקרונית שהייתה קיימת בעולם המחשוב, כבר עשורים רבים, אולי לדעתי יכול להגיע אפילו לאזור הקרוב למאה שנה. אז היישומים היותר מורכבים כוללים, הופ, בואו איתי לכאן, יישום עמוק יותר, ובתוך עולם ה-AI, כי AI זה הכל, לכן זה כל כך קל להגיד את זה, כל דבר זה AI. יישום רציני יותר, או יותר מורכב, נקרא, למידת, אני אעשה את זה בשחור תכף, למידת מכונה, ובלעז, Machine Learning או M.L. אוקיי, mm, okay. אז מה זה למידת מכונה, שי? למידת מכונה, בגסות רבה, אומרת את הדבר הבא: אני לא רוצה לתכנת כל דבר. AI ברמתו הבסיסית אומר, תתכנת לי מה למחשב, מה צריך לעשות, אחי, והמחשב יעקוב אחרי מה שאתה מתכנת אותו. זה AI במובן הכי גס ורחב שלו. כשגולשים פנימה ל-ML, ללמידת מכונה, החשיבה היא אחרת. מה שאני עושה, ואני צריך כמובן לתת דוגמאות, זה מגדירים למחשב או לאלגוריתם. מגדירים באופן ממוחשב מאפיינים, עיקריים לסט של מידע, בלי להגדיר פונקציה, בלי להגדיר אפיון מלא, אלא מה המאפיינים, והמחשב מסוגל להתאמן על המידע ולהסיק בעצמו את הקשרים והפונקציות. למה הכוונה, שייט בלתי ברור בעליל? אז אני אסביר. נניח למשל שיש מערכת שיודעת לזהות תמחים. מה זה מערכת אפליקציה? אתה מצלם צמח אחי, הוא אומר לך אם זה כוסברה או פטרוזיליה. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות זה בעצם להגדיר סוג של מאפיינים. המתכנתים, אלגוריתמיים, מגדירים מאפיינים, כגון צבע, צורה, גודל, וכיוצא בזה, כמובן עוד הרבה מאוד מאפיינים, אבל אני לא אתחיל לחפור גם ככה, אני חופר. ואז מה שאנחנו עושים, חוץ מלהגדיר פרמטרים, שיש צבע, יש צורה, יש גודל, כפרמטרים, אני לא אומר מה הצבע, אני רק אומר יש, לצמח יש מאפיינים, צבע, צורה וגודל, סבבה? ואז מכניסים לתוך המערכת, לתוך מודל למידת המכונה, רגע, ככה. ואז מכניסים למודל של ה-ML מלא תמונות של צמחים מסוגים שונים. מלא תמונות של פטרוזיליה, ואני <laughs> תמיד מתבלבל בזה עד היום. מלא תמונות של כוסברה. ומתייגים לו, זה דוגמה לפטרוזיליה, זה דוגמה לכוסברה, זה דוגמה לפטרוזיליה, זה דוגמה לכוסברה, ו... אומרים לו, שים לב לגודל, לצבע ולצורה. תהיו איתי חבר'ה, כי זה חלק הקשה. אני לא אומר לו שלכוסברא יש גודל כזה או עלים כאלה. אני לא אומר לו. אני אומר לו, המאפיינים של צמח הם צבע, צורה וגודל. הנה מלא תמונות של כוסברא, תבין לבד מה הצבע, הצורה והגודל. הנה מלא תמונות של פטרוזיליה, תבין לבד. מה הצבע, הצורה והגודל, ואז כשאני אכניס לתוכחה תמונה חדשה שהמשתמש סורק, הוא ידע אוטומטית להבין כי הוא התאמן, הוא התנסה, ולזהות עבור הצילום הספציפי במה מדובר. אתם איתי? זה קצת מורכב, אני יודע, אבל הרעיון זה לתת לך מלא דוגמאות לדברים ואז אתה תהיה מסוגל לבד לזהות איפה זה מתקיים כשתראה משהו דומה או חדש. עכשיו, עדיין יש פה בעיה ב-ML, למרות שזה נורא מגניב, יש לזה עוד ימבה יישומים בהקשר הזה, שעדיין צריך להגדיר את המאפיינים של הפריט. עדיין אתה צריך להגיד, ברמה של צמח, צבע, גודל, צורה, אולי יש הרבה מאוד מאפיינים. התהליך הזה שנקרא מיצוי מאפיינים בתהליך של למידת מכונה במובן החשיבתי. עזבו כרגע טנסר TensorFlow ועזבו כרגע piecharm, עזבו את כל אלה, עזבו את הכלים. זה אתם תלמדו, אני מקווה מאוד, בקורסים מתקדמים תכנותיים. אבל מבחינת סוג החשיבה של מה עומד מאחורי הטכנולוגיה, שרק את זה צריך להבין בקטנה בקורס הזה, זה שאני חייב להכניס לתוך המערכת רשימה וכל מה שאני אומר למחשב. שים לב לפרמטרים האלו והאלו, הנה מידע שאתה יכול להתאמן עליו, ותכף, כשנתקבל מידע חדש, תוכל לאפיין אותו לפי הלמידה שביצעת. עכשיו, למה זה נקרא למידת מכונה ולא בינה מלאכותית? כי זה מאוד דומה ללמידה שאנחנו עושים בקורסים, חבר'ה. בקורסים, מה קורה? בדרך כלל בהרבה מאוד קורסים, נותנים לי תרגיל ופתרון, תרגיל ופתרון, תרגיל ופתרון. מה אני עושה, אחי? אני מתאמן עליו, לא? לפעמים אני טועה, לפעמים אני צודק, אני מתקן את עצמי, אני מחדד, אני עושה לעצמי כללים תוך כדי, נכון? בלי להתכוון אחים ואחיות. זה מה שקורה לנו במוח האנושי. גם בלמידת מכונה זה קורה. אז אני מתחיל להתאמן, אני מתחיל לאפיין, אה אוקיי, כאן טעיתי במאפיין הזה, כאן טעיתי במאפיין ההוא, אני בונה לעצמי את סט הקשרים בצורה קצת יותר נכונה, ואז כשאני אקבל תרגיל במבחן, שלא ראיתי לו פתרון, שלא התאמנתי עליו, אני אולי אדע בשאיפה לפתור אותו, כי כבר התאמנתי ויצרתי את סט הקשרים ואת סט המאפיינים הזה. אל תדאגו, ניתן גם דוגמאות יותר פרקטיות מבחינת אפליקציות, אבל כרגע אני רוצה שנבין את הסאבסטס האלו, כי הם כל כך חשובים. אז כולנו משתמשים ב-AI תמיד, גם מי שלא נוגע באפליקציות, זה פשוט נאיבי ביותר. למידת מכונה זה משהו טיפה יותר עמוק, אבל גם הוא קצת יותר ותיק, ו... בהרבה מקרים, אגב, למידת מכונה היא יותר סטטיסטיקה מכל דבר אחר, בסדר? אפילו, אני לא יודע בטח לא למדתם, אבל בחלק מהמוסדות, אני לא יודע בדיוק איך זה אצלנו, לומדים בסטטיסטיקה סוג ניתוח שנקרא ריגרסיה. ריגרסיה זה אומר, בואו נבנה את החזית לשינויים בערכים. זה לגמרי למידת מכונה, מבחינת התהליך שהמחשב עושה. עכשיו, שני אלה מגניבים, אבל לא מספיק מגניבים. למה? כי כדי להיות מגניב באמת, אחי, אתה רוצה להיות במצב שבו לא רק שלא תצטרך להגיד למחשב מה לעשות, כמו ב-AI קלאסי, לא רק שלא תצטרך לבצע בעצמך את תהליך האימון או את בניית הפונקציה, אלא רק להגדיר מאפיינים, בסוג הלמידה העמוק ביותר, שנקרא בשם הלא מפתיע, למידה עמוקה, Deep Learning, זה מאוד דומה ללמידת מכונה, עם שינוי אחד קטן, אבל היסטרי, שאומר, כמו, זה תמיד אחד בתוך השני, כמו, למידת מכונה, לא מצליח לרדת שורה, אתם מבינים? אין, לי אין למידת מכונה. כמו למידת מכונה, אבל מבלי שנצטרך להגדיר מאפיינים. מה זאת אומרת, שי? כן, כשהייתי בלמידת מכונה קלאסית, אמרתי, אני יודע בתור מומחה שכדי לזהות צמח צריך לקבל דאטה על הצבע, הצורה והגודל. אבל את האינפוט הזה, שצריך לדעת צבע, צורה וגודל, אני המומחה, אני בן האדם, נתתי למערכת. בלמידה עמוקה, כל הקטע הוא לבוא ולהגיד, אין אף בן אדם שהוא מספיק מומחה כדי להגדיר את המאפיינים של כל סיטואציה סופר מורכבת. בטח כשמדובר בעיבוד גרפי, זיהוי תמונה, יצירתיות וכן הלאה. ולכן, מה שעושים זה למידה עמוקה. וזה בעצם השלב ה... מה זה? למידה עמוקה, Deep Learning, שזו הרמה העמוקה ביותר. כלומר, בואו נרשום את זה. בדוגמה הקודמת של זיהוי הצמחים, מה קורה כאן עם האנטרים? בדוגמה הקודמת של זיהוי הצמחים, למידה עמוקה אומרת, המתכנת או המתכנתת לא מגדירים מה מאפיין צמח, הם רק זורקים על המערכת תמונות מרובות של צמחים ואת התוצאות, כלומר סוג הצמח. המערכת בעצמה, תלמד ותסיק מה המאפיינים של כל צמח, שזה, חבר'ה, מטורף. כי כדי להבין, תראה, כשאתה בא ואתה מגדיר, אתם בפייתון, מה אתם עושים? אתם מגדירים למערכת מה לעשות. לפעמים זה יותר פשוט, לפעמים זה יותר מורכב, נכון? אבל די ברור לכם, שלי היה ברור, שנים, שככה עובד תכנות. כשאתה מגדיר אלגוריתמאית מה לעשות, אתה לא משאיר שום פינה פתוחה, וככה נוצרת תוכנה שמבצעת את מה שאתה רוצה. כל הקונספט, עזבו את היישום, כל הקונספט של למידה עמוקה אומר, לא. אנחנו לא רוצים לבוא ולהגדיר את כל מערכות הקשרים ואת כל הסנאריואים, לא. אנחנו רוצים לתת למחשב דאטה, והוא יבצע באמצעות ארכיטקטורה שנקראת Neural Networks, מן הסתם אנחנו לא ניגע בזה, איך מאפיינים את הקשרים בין הרכיבים בתוך המודל, ונציב תוצאות רלוונטיות. עכשיו, כמובן זה לא יהיה תמיד יהיה מדויק ברמת חיזוי, צריך לעשות מה שנקרא סוג של פיקוח ובקרה, ולפעמים גם ב-Chat GPT ובבר תקבלו שטויות, אבל ברעיון הבסיסי זה הדבר המרכזי. כי אם מערכת כמו Chat GPT מסוגלת לא רק לתת לי תשובות, אלא היא מסוגלת להתחיל להבין מתוך השיחות הקודמות עם משתמשים מה הדרך הנכונה להשיב לסוג שאלה שנשאלת בפורמט מסוים, זה כבר הרבה יותר עמוק מכל אלגוריתם בפני עצמו בהקשר הזה. אז האם, דוגמה, ChatGPT זה AI? ברור. אבל להגיד AI זה קצת עושה ייצוג חסר, לסוג המורכבות ולסוג הפלא הגדול הזה שמתאפיין במודלים כאלו וביישומים כאלו שבסופו של יום עוסקים בלמידה עמוקה. זה לא רק, זה גם Natural Language Processing, יש גם כמובן קטגוריות משנה בכל תחום כזה, כמו Image Processing וכן הלאה, אבל זה הכיוון הכללי שלנו וזה מה שאני אוהב בתחום הזה. כלומר, כשאני מסתכל קדימה, אבולוציונית, אני אומר, איזה מטורף שאני כבר לא בעידן, לאט לאט אני לא בעידן, שאני צריך להגדיר למחשב מה לעשות. איזה מטורף זה, כשהוא ילמד בעצמו מה צריך, אני רק אגדיר לו את הצרכים ואת הכוונות. עכשיו, תחשבו על זה עוד 20-30 שנה קדימה פוטנציאלית. אני לא, לא מסוגל האמת לחשוב כל כך רחוק, ויכול להיות גם שיתגלעו ויתגלו בעיות שאנחנו עדיין לא מודעים להן, כיאה, לכל התפתחות טכנולוגית משמעותית, אבל כקונספט בעיניי זה מרתק. העובדה שלוקחים של מודל של למידה אנושית, כי ככה המוח האנושי עובד, הוא לומד בעצמו מהתנסויות, ואז מפתח כללים, רק יותר כמובן בצורה מסודרת, זה מדהים בעיניי. זה מדהים. איך אני יודע היום להיזהר מגולדיגריות? התשובה, למידה עמוקה, חבר'ה. אף אחד לא אמר לי, לא ראיתי סרטונים ביוטיוב שאמרו לי איך תזהה גולדיגרית. אני למדתי. איך למדתי? ראיתי כל מיני חברים מסביב שהתחתנו. ואז, בלי שאף אחד תכנת אותי אלגוריתמאית, המוח האנושי באופן טבעי יודע לבצע למידה עמוקה, אבל זה מדהים, אגב, לא ניסיתי לבדוק עם צ'אט-ג'יפיטי אם אני יכול להזין לתוכו מאפיינים של מישהי או מישהו, כן? לא, זה לא עניין מגדרי. ולהגיד האם הוא נצלן כלכלי. מעניין. בכל מקרה, חזרה לעניין, בואו ניקח את הדבר היפה הזה. וננסה גם לתת כמה דוגמאות קטנות נוספות מעבר לתרשים הזה, שרק אני מתלהב ממנו ואתם לא. אז בואו ניקח את זה. גם הצבעים זוועה אני יודע, לא אכפת לי. ניקח את זה. אה, הנה, עכשיו אני רואה תשובות בצ'אט, זה כנראה לא הסתכלתי על הצ'אט, אני חצוף. דקה, אני מסתכל מיד ועונה. קורסט נוטס, עושה את זה ככה, נדביק את זה, ואני כבר מתייחס לצ'אט. בואו נראה. זהו, אז אילון אומר, המחשב הוא טיפש, נכון? הוא טיפש, אבל המודל של Neural Networks הוא מטורף, הוא מטורף, אילון. כוסברה ופיטרוזילה, אני באמת לא מצליח. וכן, זה נכון, יש לי פרארי, שבו-לדס 2018. פעם פיטרו אותי, כי אמרתי שמרוב, ויש לי אותו כאלה, אתם יודעים, שבו-לדס זה סתם בימבה קטנה כזאת, היא מסכנה. אז אמרתי בצחוק, שאני מקלף מעריצות מהשמשה. אז מאוד התעצבנו עלייך, אתה אומר את זה וזה, די, הומור, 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 יש לי שם על הצפת. זהו, זה בהומור, הכל ברוח טובה. אז בואו רק נציין את זה בהקשר הזה, אולי ביישומים קצת יותר נחמדים, בואו נלך על דוגמאות שהן יחסית מטומטמות מהעולם האמיתי. נרשום, דוגמאות מהעולם האמיתי, בקטנה, בסדר? דוגמה ל-AI זה למשל סירי ואלקסה. לגבי גוגל אסיסטנט אני כבר לא בטוח, אבל סירי ואלקסה זה AI, וגם אם תגיד שהוא עושה היום קצת למידת מכונה, אני לא אתווכח. אבל בגדול, סליחה שאני אומר, סירי היא קצת מטומטמת. כלומר, היא די מתוכנתת להסיק על פניו, אה, היא בהרבה מקרים לא לומדת מטעויות, היא בהרבה מקרים לא לומדת מהאופן שבו אני הוגה דברים, אז לא יכול להגיד, שי, אתה לא מדייק, אבל שוב, המטרה שלי זה לא שנבין לגמרי מה עומד מאחורי הטכנולוגיה, אלא שנגיד, אם סירי, ברגע שאני נותן לה פקודה שהיא לא מכירה, היא אומרת, אה, לא יודעת, אה, לא יודעת, וכל שאלה נורמלית שאתה שואל אותה, אומרת לך, hey, I searched the web, this is what I found. מה what I found? אני עכשיו בנהיגה, בשביל מה, מה זה this is what I found? זאת רוצה שאני אעשה תאונה כפרה? אני אומר לה, no, Siri, I'm driving. Please read it out loud for me. I don't understand you. זה לא חלק מרשימת הפקודות הספציפיות שהוזנו לתוכי, שוב ברעיון, גם אם אני לא מדייק הנדסית, טכנולוגית, תבינו לרגע את הקונספט, בסדר? כי בעצם, מסוגלות לבצע סט של פקודות שהוגדרו מראש. אוקיי. הלאה. ליאב, אתה אוהב את סירי באנגלית? לא יודע, אני לא... קשה לי, קשה לי, אחי. זאת איך הגענו ל-2024, אחי? היא קצתה אותי שאפשר להגיד לה לומוס והיא מדליקה את הפלס. אה, טוב, זה מדהים. זה אתה צריך ללמד אותי. אבל זה שכל הזמן אני צריך גם לעוות שמות, אתה יודע. יש לי ידידה, שיר לוי. כל שיר לב. הלוא, אותי זה מעצבן שאני אומר לה כל טו, והשם שרשום באיש קשר זה בעברית, אז הוא לא מזהה אותו. נכון, לא, וגם להגיד. להגיד, אני חייב להגיד לה שיר לוואי, שיר לוואי, או יש לי מיכל חמודי, אז אני צריך להגיד לה, כל מיכל חמודי, די. דוגמאות ל-ML. יואו, הבטאותי זה ML, כנראה הדוגמה הכי... הגיונית, באופן בסיסי, זה הנושא של המלצות. קנייה, המלצות ספוטיפיי ונטפליקס וכיוצא בזה. למה? כי אתה לא באמת מתכנת ואתה אומר בדיוק מה לעשות, אתה בא ואתה מנתח. יש לך הרי מצב שאתה עושה לייקים כאלה, יש לך פרמטרים של סרטונים וכולי, למשל בנטפליקס לדעתי, שוב לא הייתי מאחורי האלגוריתם, הוא כנראה הרבה יותר מורכב מאיך שאני מתאר, אבל אתה צופה בסרט ואתה עושה לייק. ואז למערכת יש סט פרמטרים עקרוני שהיא אומרת, אם צפית בסרטון ככה וככה דקות, ואו אם עשית עליו לייק, ואם אחרי זה צפית בפרק המשך, יש רשימת כללים שברגע שאתה מגדיר אותם למערכת, היא יודעת לנתח את ההתנהגות שלך, לבדוק מתי עשית לייק, ואז לנסות לשער מתי תעשה לייק בהמשך. אז זה סוג של דוגמה ל-ML, והעולם של ה-Deep Learning, שהוא הכי עמוק כמובן, אז דווקא קל להגיד ChatGPT, נכון? אבל אני אגיד את זה כי אין ברירה. דוגמאות ל-DL, ל-Deep Learning, למידה עמוקה. של gpt אבל שימו לב כל הנושא אופה, של זיהוי תמונות, face recognition, איבוד תמונה עם את signal processing וכן הלאה אלו דוגמאות מאוד נפוצות לדיפ-לרנינג. עכשיו, זה נשמע מוזר. מה? כולה לזהות תמונה? כן, אחי. כי תחשוב שהמחשב יודע לבד לרוץ על כל התמונות שלך, ברשת, בטלפון, וואטאבר, וגם מה שלא הגדרת שזה שי, הוא יודע שזה שי, שזה די מטורף בעיניי, כי בשונה מכם, אני לא נראה תמיד אותו דבר. אתם מתוקתקים. אני לפעמים מתגלח, לפעמים לא. לפעמים עושה קרחת, לפעמים משאיר קרחות ככה. לפעמים אני משמן, לפעמים אני טיפונת מרזה. ועדיין, הוא יודע, לפי המאפיינים, שהוא מצא בתמונות שהוא רץ עליהן. לבוא ולייצר התאמה מדויקת בהקשר הזה, ואו לבצע יישומים נוספים, כמו לנטרל רעשי רקע. עכשיו באייפון 15, נדמה לי, זה יצא, תקנו אותי אם אני לא מדייק, יש גם מקרה שבו אתה יכול לייצר, למשל, פורטרט מוד, מצב פורטרט, אבל אחרי שצילמת את התמונה. זה לא היה קיים במכשירים הישנים, לא הייתה את האפשרות הזו, זה דורש יכולת עיבוד. המערכת צריכה עכשיו לשבת עם עצמה ולהחליט. רגע, מה בדיוק היה כאן? מה מאפיין את התמונה? איך אני יכול להסיק שאני חותך פה רק את הבן אדם ולא את הרקע? עד לאיזו רמה לטשטש את הרקע מאחורה כדי שזה לא ייראה מוזר? יש כאן תהליך שהוא די מטורף. וכמובן שיש עוד הרבה מאוד דוגמאות, כל הנושא של נהיגה אוטונומית, הרגלי קנייה, מסחר אוטומטי, אין לזה גבולות, בסדר? אבל הרעיון הכללי שלנו, וזו המטרה של החלק המאוד קצר של המפגש הזה, אני מודה, הייתה, בפעם הבאה שמישהו אומר לכם, אוי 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 אוי, תגידו לו, סבבה אחי, אבל איזה. זהו. עכשיו, כמובן שרגע לפני שנפרוש בהקשר הזה, אני רוצה שאני אראה לכם כמה הנדרש הספציפי העוסק בנושא הזה הוא נדרש פשוט. אז בואו איתי. אגב, זה שיעור תשע או עשר היום? עשר. לא, היה לי מוזר. תודה רבה לך. ונלך פה למעלה. אני רוצה לעבור על החלק הספציפי של העבודה, תראו כמה הוא פשוט, כי ידעתי שאני אעשה את זה ממש בקטנה. תראו כמה שאלת מתנה. מה ההבדל בין למידת מכונה, למידה עמוקה ובינה מלאכותית? כדי שיהיה יותר קל, אני גם ארשום את הקיצורי, כדי שיחפוף למה שעשינו, ואתם כמובן מוזמנים לקרוא באינטרנט ולהעמיק וכולי, אבל כמובן שזה לפי הנלמד, זה מספיק טוב. Machine Learning, Deep Learning ובינה מלאכותית AI. כאשר הדיון כאן יבוצע באופן כללי, בלי קשר לארגון הספציפי, שוב, אם הייתי רע לב, הייתי אומר לו, לא, תחשבו איך זה מתקשר לארגון שלכם. אבל בגלל שלמדנו את זה כל כך קצר, כל כך מהיר, מבחינתי, אם איכשהו הבנו משהו בקטנה מההגדרות וההבדלים ביניהם, זה מספיק לסמסטר הזה. זהו מבחינתי. אנחנו את המפגש הזה בגרסתו המוקלטת, נראה לי שנראה לי שנעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית פי כמה לנוכחים באולפן. אני מאחל לכם שיהיה לכם טוב, ועבודה נעימה ושקטה, בלי בלאגן. ז'ידיל. ובת שלום שייקו, בת, בת שלום, שלום, תודה רבה, ביי, שייקה תודה, תודה.